למה מרגיש היום שהרבה יותר קשה להיות הורה? כי אנחנו פעם ראשונה מגדלים ילדים לתוך עולם שלא דומה בכלל לעולם שאנחנו גדלנו בו. זאת אומרת, רגע תחשוב, כשאנחנו היינו קטנים, אז הייתה טלוויזיה אחת בבית, אולי שתיים, היה ערוץ אחד, היה ערוץ שתיים, אם הייתה לך אנטנה ממש טובה, הצלחת לקרוא לבנון, ירדן. אצלי היה ערוץ הילדים, לא יודע, היה לי כבר, אז אבל אבל זה עדיין, איך זה נקרא? אז ערוצי כבלים. זהב, כן, משהו משהו כזה, כזה, כבלים, או נכון. שזה היה פיראט, זה כבר היה חוקי. לא, לא היה חוקי, אבל לא כבלים, היה כן. VOD, זאת אומרת, היה ערוץ הילדים, והיו פרקים כן, של סדרות, לא יכול לראות פתאום את כל פינוקיו ברצף, לא יכול, נכון. נכון? אז עדיין היו זמנים מסוימים, והיו ערוצים שמיועדים לך, והיו שעות שבהם היו פעילים, וגם כמה טלוויזיות היו בבית. מדבר על ילדים צעירים, יסודי כזה, עוד לא תיכון. הייתה לך טלוויזיה שלך בחדר? בגיל מאוחר, שהייתי נער כבר היה, זאת כן. אומרת שעדיין היית תלוי בטלוויזיה הביתית. אז הקושי שלנו, הקושי האמיתי הוא המסכים? זה המקור לכל הבעיות שיש היום? לא, אז רגע אני אומר, היו עוד כמה דברים שונים מאוד מהעולם שגדלים בו ילדים. לדוגמה, ראית את ההורים שלך מדברים בטלפון, נכון? נכון. ראית, היה טלפון חוגה? או לא, אולי טלפון כבר לא? אלחוטי, כן, טלפון אלחוטי, אם אתה היית בספרה האחרונה, היית צריך לחייג שוב פעם? בטח. זה נקרא תחיית סיפוקים. היית רואה את ההורים שלך קוראים ספרים, עיתונים, את אמא מוציאה ספר מתכונים, נכון, מתקשרת לאמא של חבר אחר או אבא, כדי לתאם אליך מפגש. נכון. זאת אומרת, המון פעולות שהיינו רואים את ההורים שלנו עושים ומחקים אותם או לומדים איך מתנהלים בעולם, קורות היום בתוך הטלפון. זאת אומרת, רוב הפעולות, בסוף כל אפליקציה חדשה צמצמה עוד קצת את החיכוך בין אנשים, ויצרה מין חיץ כזה ביני לבין הילד, כי המון פעולות שפעם הילד היה רואה אותי עושה, אני לא עושה, הוא רואה אותי בטלפון כל הזמן. זה אחד. דבר שני, כל 3 שנים יש פה קפיצה של דור מבחינה טכנולוגית דיגיטלית. זאת אומרת, בוא, אנחנו לא גדלנו בעולם של מסכים, בטח לא של טלפונים, בטח לא של סמארטפון אישי, בטח לא של רשתות חברתיות, של השוואה מתמדת לחיים של אחרים, של הורים שכל הזמן משווים. יש באנגלית כבר, בארצות הברית מונח כזה sharenting, שזה הורים שרוב הזמן משתפים ברשת את ההורות שלהם. שהם משתפים רק את רגעי הגלורי, את הרגעים הטובים. הרגע תחשוב מה זה עושה להורה, שמסתכל על הורים אחרים, ורואה איך להם תמיד הכל עובד, והילדים שלהם מצטיינים, וטובים בחוגים, וממושמעים, ונראים טוב. מה זה עושה להורות שלי וללחץ שאני נמצא בו? אז דבר נוסף, אנחנו הרבה יותר רואים הורות של אחרים, אבל רק את הרגעים היפים שלה. אבל רגע, אולי להיכנס טיפה יותר לשאלה שלי, בעצם ההרגשה היום של הורים, גם שלי, זה שהרבה יותר קשה היום לשים גבולות, הרבה יותר קשה להיות הורה מאשר פעם. אצלנו, אם הייתה אומרת משהו, זהו, כאילו, אמא אמרה, עושים. נכון. היום, לא בטוח שאם אני אומר משהו, זה אומר שעושים מיד. קודם כל, נכון, ההורות כבר לא, ההורות של פעם דרשה צייתנות. ואנחנו לא מגדלים היום ילדים צייתנים, גם משהו השתנה בתפיסה שלנו, כי רוב ההורים בסוף לא רוצים ילד צייתן. הם רוצים בבית שהוא יעשה כל מה שאומרים להם, זה בדיוק הפרדוקס. אבל ביום יום הם כן רוצים שזה ילד שיעמוד על דעותיו, זה ילד שידע להגיד לא כשרוצים ממנו משהו אתה יודע, שהוא לא הוגן או לא בסדר. אז אחד נוצר פה פרדוקס בין ילד צייתן לילד שביום יום לא יציית לאחרים כשהוא חושב שזה לא נכון. אז גם בזה עברנו שיפט, עברנו עוד שיפט, הילד הוא במרכז. זאת אומרת, יש מין פחד תמידי כזה, שאני אעשה משהו שעלול לפגוע בתחושת השמחה, הכיף, שייצר אצלו תסכול, שאני צריך להיות עם הבכי והכעס שלו. זאת אומרת, אחד הקשיים הכי גדולים שאני פוגש היום הורים, שאני אומר להם, אוקיי, רגע, הנה, היו אצלי היום זוג הורים בקליניקה בבוקר, סיפור אמיתי. הילד החליט שהוא קונה מהכסף שלו, ילד בן 11, שהוא קונה מהכסף שלו. כן, מהכסף שהוא קיבל לו מולדת, שזה כבר, אתם מבינים, איזשהו ממתק. למרות שההורה אמר לו במפורש שלו. הוא בכל זאת יצא החוצה וקנה את הממתק. וחזר הביתה עם ממתק, לזכותו הוא שם את הממתק בצד ולא אכל אותו. וההורה אמר לו שתהיה לזה תוצאה. ואז שאלתי, אז מה הייתה התוצאה? הוא אומר, לא יודע, עוד לא חשבתי על זה. אמרתי, אוקיי, מה אתה חושב שיכולה להיות התוצאה? אולי אני אקח את הטלפון. אבל רגע, הילד קנה ממתק. למרות שאמרת לו לא, בוא פשוט ניקח את הממתק. אבל אז קפצו, אבל כן, אבל אז הוא התחיל לצרוח. עכשיו, ברור שהוא התחיל לצרוח. כי הוא למד מגיל 0 שאם הוא צורח, אז ישר מתיישרים לפי הצורך המיידי שלו. אז אין סיבה שבגיל 11 הוא לא יתחיל לצרוח. עכשיו, אני חושב שההורים שלנו פחות התרגשו מהתקפי טנטרום של הילדים, כי היה להם מאוד ברור מה הסולם הערכי שלהם ולמה הם רוצים לחנך, ואיך חיים אצלנו בבית. הם לא היו עסוקים כל הזמן בהשוואות.
היה את מה נכון אצלנו בבית, ואם הילד היה מתפרץ וצורח, לא, אוקיי, אז תפקע, אני זוכר שאמא שלהם, בסדר, אתה בוכה, לא מתרגשת מזה. והיום יש איזו מין התכווצות כזו שהוא בוכה, ומה זה עלול לעשות לו, ואני לא יכולה לעשות את התסכול הזה, והוא צורח, ואני לא יכולה שהוא צורח, ואז הרבה פעמים אנחנו נכנעים. ובסוף לא מעט ילדים תופסים את ההורים שלהם, כזוג משרתים, שתפקידם להנעים את שהותם לפני כדור הארץ, שיהיה כיף. וגם אנחנו עסוקים רוב הזמן בזה, שיהיה להם כיף. מה התפקיד של הורים? זו שאלה גדולה. אני חושב שהתפקיד של הורים, קודם כל, מטבע הדברים זה משתנה לאורך, בשלבים שונים של הילדות וההתבגרות, אבל בסוף התפקיד של הורים היום זה להיות מנטורים. מה הכוונה? אחד, זה להתוות איזושהי דרך, זאת אומרת, יש עולם ערכים אצלנו בבית שאליו אנחנו מחנכים, ועליו אנחנו נקפיד. אנחנו נדגים לך איך עושים את זה, מתוך ההבנה שילדים הם פחות עושים את מה שאומרים להם, הרבה יותר מחכים את איך שמתנהגים, וגם שם אנחנו רואים נסיגה מאוד, לא יודע אם אני עושה את זה נכון, יש ירידה בדוגמה אישית, בסדר? אנחנו יותר מצפים ופחות מתנהגים את מה שאנחנו מצפים. מה זה אומר? בואו ניקח את עולם המסכים. כמה הורים תופסים את הראש, מצקצקים בלשון, מזדעזעים מזמן המסך, זה התלונה, הוא כל הזמן במסך, הוא כל הזמן בחדר, הוא כל הזמן עם הטלפון, הוא הולך ברחוב עם הטלפון, תשב. ואז אתה שואל את הילד, תגיד, איפה ההורה שלך? ההורה שלו גם כל הזמן בטלפון. עכשיו, ההורה עושה איזה מין רציונליזציה שלא, זה עבודה, איזה עבודה? לא, הוא יגיד, אני בדיוק עושה משהו, אני בדיוק עונה לוואטסאפ, גם הילד עושה בדיוק משהו. זה לא פחות חשוב. זה לא פחות חשוב. עכשיו, קרה פה עוד דבר. אנחנו גם ככה מבלים הרבה פחות זמן עם הילדים. בוא, אי אפשר להתייחס רק לזמן איכות. בסוף אתה צריך זמן עם הילד. זה לא רבע שעה ביום השקעתי זמן איכות, והנה אני הורה טוב. אתה צריך כחלק מהחיווט הראשוני שקורה בין ילד להורה, צריך להיות זמן ביחד, לא בתוך המסכים. וכשרגע מסתכלים אפילו סטטיסטית על נתונים, רואים שהורה ממוצע מבלה בממוצע ביום 5 דקות באינטראקציה פרונטלית עם הילד שלו בלי שום מתווכים. 5 דקות. כן, שמסתכלים לפני 20-30 שנה, מדברים על 45 דקות. למה? כי הוא עובד יותר קשה, וכשהוא בבית, הוא רוב הזמן גם במסך. ולכן אנחנו פחות פנויים אליהם. יש כבר מחקרים שמראים, יש מחקר ישראלי של דוקטור מיכל דולב, שהראה שהורים שמוסכים יתר על המידע בגלל טכנולוגיה, הילדים שגם במצוקה רגשית. והנה אמרה לי פעם ילדה בכיתה ה'. היא אמרה, אני מדברת עם אמא, ופתאום היא נעלמת לי. אמרתי, מה זאת נעלמת? אמרתי, לא, היא מרימה את הטלפון. היא לא אומרת, כי אתה מכיר את זה, אתה מדבר עם מישהו, ותחשוב שתוך כדי שיחה, אני עכשיו מוציא את הטלפון, בכוונה מוציא ומתחיל להסתכל ולדבר איתך. אתה עדיין מרגיש את אותה רמה של קשב? איבדתי עניין לגמרי בשיחה, זהו. נעלפת אולי אפילו. כאילו, למה אני מדבר איתך ותוך כדי מסתכל בטלפון, איך זה מרגיש? גם על זה יש מחקרים כבר. והיא אומרת, פתאום מראה את הטלפון, הנה, תוך כדי שיחה, אני מדבר בטלפון ומסתכל ומדבר איתך. ואני עומדת ומחכה, אומרת הילדה. אבל ההורה יכול להסביר לילד, תשמע, אני בדיוק צריך לשלוח רגע איזה הודעה. אז אני מסביר לך שאני בדיוק צריך לשלוח הודעה. לא, אני איתך, אבל אני שולח הודעה. זה בסדר? אני לא באמת שולח הודעה, אני בודק את המייל, אני שנייה נכנס גם לאינסטגרם לבדוק, כי בכל זאת... קנית את זה? לא. למה שילד יקנה את זה? עכשיו, יודע מה? אתה בדיוק צריך לשלוח הודעה, אז מה? זאת אומרת, למה שהילד... אבל הייתי איתי באמצע שיחה, אז מה, הודעה כרגע יותר חשובה? והיא גם אומרת, הילדה, אני מולדת ומחכה, ובסוף אני הולכת. וברור לה כבר שאימא לא בוואטסאפ. ואני לא אבוא שוב פעם כי זה מעליב. וזה סיפור אמיתי, אבל הוא גם באמת סיפור קלאסי, של ילדים שיותר ויותר אומרים, ההורים לא פנויים עלינו. למרות שהם בבית. למרות שהם איתנו פיזית. הם שמה. כן. עכשיו, יותר מזה, אני הרבה פעמים אומר להורים, כל פעם שהילד פונה אליך, ולא רמת את הראש מהטלפון, התקרבת עוד קצת ליום, שבו הוא יפסיק לפנות אליך, וילדים היום גדלים עם הורים שנוכחים בהיעדרם. ההורה שם, הוא במרחב, אבל הוא בתוך הטלפון, והוא לא נגיש. וזה פוגע, וזה גורם להם ללכת לחפש את הקרבה במקומות אחרים, ולרוב זה יהיה הרשת. אז בוא רגע נעצור ונגיד מי אתה, כי ישר צללנו לשיחה. נכון. אז בשתי מילים תן רקע עליך. רן בראון, אני מנהל מכון מתבגרים, זה מכון שאני הקמתי לפני 10 שנים. במקצוע שלי אני עובד סוציאלי, מדריך הורים, מטפל CBT. אני לאורך השנים מגיל צעיר עבדתי עם נוער בסיכון בשנים הראשונות, נוער רחוב, קידום נוער, חסות הנוער וכו'. באיזשהו שלב גם עשיתי עוד תואר בייעוץ ארגוני, וכל השנים היה לי איזשהו קשר עם ילדים, נוער והורות,
עד שלפני 10 שנים החלטתי שאני רוצה לעשות את זה בכוחות עצמי, גם מתוך איזושהי הבנה שהמענים שניתנים היום הם לא מספיק רלוונטיים, זאת אומרת, חלק מהעבודה היום עם ילדים ונוער והורים, זה להיות hands on כל הזמן. אני מכיר את גיבורי התרבות, אני מכיר את הרשתות, אני מכיר את השפה, אני מכיר את האתגרים, אני מכיר את מה קורה במעטפת של ילדים והורים היום, כי עדיין מלמדים הורים להשתמש בכלים שהיו רלוונטיים להורים שלנו, כמו הנה הצעקה, או לפעמים איזה כף הקטנה שהילד היה חוטף, מה שהיום הוא כבר מחוץ לחוק, הורים יודעים את זה. ואני קורא לזה להיות הורה רלוונטי. זאת אומרת, יש לי קהילה של מעל 80,000 איש בפייסבוק, שנקראת להיות הורה רלוונטי, כי אני חושב שאחד האתגרים שלנו היום, זה להישאר הורים רלוונטיים, כי אנחנו מאוד בקלות יכולים להיות לא. יש היום סיכוי להורים לנצח את הטלפון? הרי אנחנו מסתכלים כל הזמן על הילדים, ואומרים, הילדים הם ככה וככה, אבל אני מסתכל על עצמי. אם הטלפון קרוב אליי, הסיכוי שאני לא אמשוך אותו ויתפוס אותו הוא די נמוך. עד כדי כך שקניתי לבית, ולא תמיד אני משתמש בזה, קניתי לבית טלפון טיפש. גם אני. שאני משאיר את הטלפון בחדר, או באוטו, או במגירה, או לא משנה איפה, ויש לי טלפון טיפש, בשביל מישהו צריך כאילו להתקשר אליי, שיתקשר. לא תמיד אני עושה את זה. הרבה אני מוצא את עצמי יושב על הספה ונשאב. באמת רציתי רק להסתכל משהו, לבדוק איזה משהו קטן, ונשאבתי 5 דקות. עכשיו, 5 דקות האלה, אם אני בשיחה עם מישהו, יש מצב שאני כבר זהו, השיחה נגמרה, או שכבר כל ההתלהבות של השיחה ירד, וגם נפגעה האינטימיות ותחושת האמון. יש כבר מחקר שמראה שהם נותנים לשני אנשים לדבר, ושמים לידם מחברת ריקה. מול אם נותנים להם לדבר, ושמים לידם טלפון הפוך על שקט, באופן די קבוע, כשהיה טלפון מול המחברת, החוויה שהם יתארו אחרי זה של פחות אמון ותחושת קשב מהצד השני, מעצם הנוכחות של הטלפון. עכשיו, זה גם נכון. כי אם אני שם עכשיו את הטלפון כאן, אני בעצם מעביר לך מסר, וזה גם מה שילדים הרבה פעמים, גם ילדים עושים לך, אני כאן איתך עד שפה יקרה משהו יותר מעניין. זאת אומרת, אתה צריך לרתק אותי. אמרה לי פעם נערה, בת 17, היא אמרה את זה בתסכולה, והיא אמרה, אני עם החברות, אני כל הזמן באינסטגרם, ואני שמה לב שהם קלטו שהם כל הזמן צריכות כאילו לעשות משהו מעניין, כי רק אז אני ארים את הראש מהאינסטגרם. אתה מבין שאתה תצטרך לעלות פה את רמת הריגוש, כדי עכשיו, חלק מהכסף שלי כרגע מוסך לכאן, כי קורים שני דברים. אחד, אני מנסה לא לחשוב על הטלפון, אז כבר אני חושב עליו, ולא לחשוב על מה קורה בו, ולא להפוך אותו, כי אני לא רוצה לפגוע בך, ולכן כשהטלפון שמה, כבר יש פחות אינטימיות בתוך השיחה. וזה שמה כל הזמן. וזה גם בין הורים וילדים, וגם בין בני זוג, וגם בין כל קשר בין שם. בני אדם. תשמע, אני רואה, אנחנו מצאנו לעצמנו, מה השתנה בהורות? אם התחלת עם זה. מצאנו לעצמנו בייביסיטר זמין וזול, שאיתו מסיימים את הילדים. איזה סיבה יש לשבת במסעדה עם ילד בן 2 ולתת לו טלפון ליד כדי שלא יפריע? מה לימדתי אותו? אחד, לימדתי אותו שברגע שקצת מתסכל לו או משעמם, ישר דוחפים לו מוצץ לפה, אבל זה מוצץ הרבה יותר אכזר, שמה שקורה מסביב לא נוגע אליו, ששום דבר שיקרה עכשיו, בעצם חסמתי ממנו את היכולת ליהנות מהגירויים היומיומיים, כי הצפתי בפניו רמת גירוי כזו שהמציאות לא יכולה להשתוות אליה. לימדתי אותו שהוא לא צריך לחכות, לא אמרתי 2, אולי זה צעיר מדי, אז אולי בגיל 2 הוא צריך ללכת למסעדה, אם הילד לא יכול לשבת שם. גם בגיל 2 מביאים לילד טלפון. אני יודע, לא, אבל נגיד בגיל 4, שהילד כבר יכול להשתתף בשיחה, זאת אומרת, אני רואה שילד בן 4, הוא יכול להשתתף בשיחה, ביכולות שלו, ולפעמים הוא צריך ללמוד, שעכשיו אנחנו מדברים, ואתה רגע תשב בשקט, אבל לא, ישר יתנו לו טלפון. אז הוצאנו אותו מהשיחה, לא לימדנו אותו סבלנות, לא לימדנו אותו סובלנות, לא לימדנו אותו כבוד, לא לימדנו אותו תחיית סיפוקים, כשאר נתנו לו טלפון, השתקנו אותו. עכשיו, בפעם הבאה, שהוא יוצא את הטלפון, נגיד לו, לא, זה יותר מדי, אבל אנחנו לימדנו אותו, שזה מרגיע אותו. יש מצב שפעם הבאה הוא לא יבקש את הטלפון, הוא פשוט יעשה רעש, כי הוא יבין שלהפריע ולעשות רעש, זה מה שמביא את הטלפון. נכון, זאת אומרת, שמע, אני רואה דברים באמת, אני נחשב לקיצוני בתחום הזה, אולי בגלל שאני עוסק בזה, של הורים שמנדימים ילד בן 2 עם טלפון. מרדימים עם טלפון. כן, אמרה לי לא מזמן אמא, היא אם יחידנית. שוב, אנחנו לא שופטים, אני גם אב יחידני דרך אגב. יש לה ילדה בת 3, סליחה, יש לה ילדה בת 4, ויש לה ילדה בת 2, והיא לא יכולה להרדים את שתיהן ביחד. אז זה אחת היא נותנת טאבלט, כדי שתרדה עם זה, ואז היא הולכת להרדים את השנייה. עכשיו אמרתי, אני מבינה שזה לא טוב. את אפילו לא מתחילה להבין כמה זה לא טוב. את אפילו לא מתחילה להבין כמה נזק. עכשיו, מה שקורה,
שהם מגיעים לגיל ההתבגרות ולא מעניין אותם שום דבר, והם כל היום בחדר, והם נסוגים מהבגרויות, ומכל דבר שדורש קצת מאמץ והצלחה, קשה מאוד להורים לחבר את זה למה שהיה כשהם גדלו בגיל 4, וכל דבר שקרה, השתיקו אותם עם המסך. ולמה זה קשור? לא... מה זה? ולמה זה קשור? כי אנחנו מרגילים אותם מגיל צעיר. הנה, אמרת כבלים. יכולת לראות פרק אחד, נכון? יכולתי לראות, אני זוכר, הייתי קטן, היה אריזה משפחתית, אחרי זה היה את... איך זה נקרא? לא זוכר... כל מיני סדרות כאלה שפעם היה בערוץ 6 בערב. אבל זה היה פרק לסדרה. כן, פרק לסדרה, מ-6 בערב עד 7:30 בערב, משהו כזה. הנה, 7:30, זה כאילו היה נחשב זה. היום פרק אחד שנותן לילד לראות, זה לא... הילד שלי נגיד, הוא לא רואה טלוויזיה בבית, הוא חושב שהיא מקולקלת. מהיום שהוא נולד היא לא נדלקה, אבל אני אומר את זה באמת, אני קיצוני, אני לא... אבל אצל סבא וסבתא הוא רואה. למה יש טלוויזיה בבית? זו שאלה, כי אני את רוב התוכן שלי צורך... הנה, ראית מה קרה לך עכשיו? עכשיו ישר אני הרגש שלא מקשיב לי, ואז דקטה השיחה. אני את התוכן שלי, אני כמעט לא צופה בטלוויזיה, מכיוון שכן חשוב להיות מחובר לתוכניות הנוער וזה, ובסוף הכל זה בטיקטוק וביוטיוב, אז אני את התוכן שלי צורך משם, ואני כמעט לא רואה טלוויזיה. גם חדשות אני כבר צורך. השאלה שלי אחרת, למה צריך טלוויזיה? הרי אם אתה רוצה לראות דברים... אני חושב להוציא... כאילו, אני גם חושב להוציא אותם. אני חושב שיש מסר ממש לא טוב בזה, שמרכז הבית, מרכז הסלון... הכל מתארגן סביב הטלוויזיה. הכל סביב הטלוויזיה. וכאילו כולם במרכז סביב זה, ויש שם את הדבר הענק הזה, שאם אתה רוצה לראות חדשות, פתח מחשב, פתח איזה שהוא בחדר בשקט, תראה מה שאתה רוצה, טוב, אבל משהו במסר שהטלוויזיה היא המרכז של הכל, אני חושב להוציא אותה מהבית, אם יהיה לי את האומץ לעשות את זה. אז אני רגע אגיד על זה משהו. זה נכון, יש פרק בפרנדס, שאתה מכיר את זה, פרנדס? לא מכיר את הפרק, אבל כן. לא, אז ג'וי כל כולו הוא טלוויזיה, הוא מאוד אוהב טלוויזיה, וכל הסלון מאורגן ככה, שתהיה זווית צפייה נוחה, ואז הוא פוגש איזה מישהי שאומרת לו, והוא כוכב טלוויזיה גם. הוא פוגש איזה מישהי בכנס אנתרופולוגים, שאומרת לו שהיא לא מכירה אותו, כי אין לה טלוויזיה, אז הוא אמר לה, אז... לאיזה כיוון הרהיטים שאנחנו פונים. אבל זה נכון, כל הבית, מאז שמוצאה הטלוויזיה, הבית מעוצב סביב הטלוויזיה, הסלון מעוצב סביב טלוויזיה. נכון. אתה יודע, עכשיו אתה שואל את זה, אני אומר, לא יודע, זה שמה. היא לא נדלקת כמעט. אתה יודע, מגיעים בייביסיטרים וזה, ולהם אני מרשה טלוויזיה, אבל אחרי שהוא הולך לישון, והוא משוכנע, אני לא אמרתי לו את זה אגב, הוא משוכנע שהיא מקולקלת, הוא כל הזמן אומר לי, אתה יודע, אבא, שתתקן את הטלוויזיה, אז יהיה אפשר. אני אף פעם לא אמרתי לו שהיא מקולקלת. אבל גם לא תיקנת אותו. נכון, לא, אמרתי לו, בסדר, אז אבל זה סבא וסבתא הוא רואה, וזה אני לא יכולים, לא, אבל זה בסדר, גם לא צריך להיות קיצוניים, וסבא וסבתא הוא יעשה את מה ש... אבל אז שמתי לב, הוא יודע שמותר לו 2 פרקים ברצף. אבל אז שמתי לב שהוא פותח יוטיוב, שמים לו איזה משהו ביוטיוב, וזה 10 פרקים, כאילו אחד לחד, הוא אפילו לא יודע מתי נעצר פרק. תבין מה זה אומר? הוא לא מצליח לעצור. אז בזה זה השתנה, זה כבר לא פרק אחד, זה 10, זה בבינג'. אז על מה זה משפיע? למה זה שזה בבינג' מעבר לזה שזה פשוט יותר זמן? למה זה מזיק יותר? קודם כל, הרבה מהתוכניות לא מותאמות לקצב של המוח של הילד. הן ברמה, במהירות מאוד גבוהה, עם המון צבעים והמון ריגושים. זה לא הבית של פיסטוק. או זהו זה שהותאם לילדים ל5. זה ספיידי, שאף אחד לא חשב על ילדים 5. זה ברח לי השם, יש איזו תוכנית שדיברתי עליה פעם, שבאמת היא בקצב, היא מצוירת, היא בקצב נורא מהיר, היא בצבעים מאוד חדים, היא פשוט מהפנטת. ואז שאתה לוקח את זה, שום דבר אחר לא מרגש. אתה יודע שרבע מבני הנוער אומרים היום שאין להם סבלנות כקצב הדיבור האנושי. עכשיו, למה זה? כי בנטפליקס הם רואים הכל על מהירות 1.5. ביוטיוב הם רואים את הסרטונים במהירות כפולה. גם אני שומע פודקאסטים בלפחות 1.2. אני גם. אתה מבין? יש כבר פעם התראיינתי באיזה מקום, הוא אמר לי, אנחנו כבר מראש מוציאים את הפודקאסט במהירות יותר גבוהה, ותראה באיזה מהירות אני מדבר. ואני יודע שאני מדבר מהר, זה כאילו אפשר גם להעט אותי. אבל אני אומר, אז הוא מתרגל מגיל צעיר לקצב גירויים נורא עוצמתי, שהמציאות לא משתווה לו. למשך גירויים מאוד ארוך, כי זה כבר לא פרק אחד, הוא יכול גם להיות שם שעה, שעתיים. ולעולם תוכן שלא מתאים לקצב ההתפתחות של המוח שלו. אז זה כבר לא אותה טלוויזיה שהייתה לפני 20 שנה. וזה אחד ההבדלים. וכשאתה נותן את הטלפון, זה הכל אצלו במסך. והוא כל הזמן עושה ככה. זאת אומרת, יש מושג brain rot. זה מילת השנה של מילון ובסטר ל-2024. brain rot זה רקב מוחי. ולמה הם בחרו בזה מילת השנה? כי אנחנו ניזונים היום מגיל צעיר מרסיסי מידע.
עוד סרטון, עוד מידע, עוד רסיס, עוד זה, כאילו יכול להיות... כל טיקטוק, כל אינסטגרם, זה רסיס מידע. יכול להיות הקשב היום של ילד 8 שניות לפני שהוא עושה את ההקלקה הבאה, את הרפרוף הבא. זאת אומרת, אין העמקה. יש קושי לצרוך מידע מורכב. זה חופר. אז זה המחירים שאתה משלם. אז אתה מתקשה לצרוך מידע מורכב, אתה מתקשה להתרכז, אתה מתקשה ליהנות מהגירויים היומיומיים של העולם, כי התרגלת לרמות דופמין מאוד גבוהות, ואז פתאום הכל משעמם. זה מחיר מאוד כבד. בעצם זה אומר שאסור לתת לילד טלפון. ילד, נשאל אחרת, מאיזה גיל ילד צריך לקבל טלפון, ובאיזה גיל זה עדיין הרסני לתת לו טלפון? בוא נפריד גם, הטלפון יצא לאור הסמארטפון לפני 18 שנה. אז הוא לא היה כמו היום, כי עוד לא היו אפליקציות ממקרות, הוא היה כל פלטפורמה. התחילו קצת אפליקציות, היה זה. וגם לא ידענו את כל מה שאנחנו יודעים היום, הוא באמת היה עוד אביזר, אבל זה היה מצלמה, והיה זה, אז הוא היה קצת יותר, והטאץ' וזה. והמוזיקה, אז המוזיקה, נכון, הרי זה היה הסיפור של, הוא ייחד את האייפוד, נכון. את האייפון, והיה לו מין שקף כזה, 3 דברים שהוא הכניס לתוך מכשיר אחד. ייחד את האייפד ואת האייפד והאייפוד. אייפוד של המוזיקה, היה לא? אייפוד יצא אחרי אייפון, אייפד זה הגדול, זה יצא אחרי הוא ייחד את הזה של המוזיקה ואת הטלפון, לא? זה מה שהוא ייחד מאוד. כן. הוא ייחד, בסדר, הוא ייחד, היה לך פתאום טלפון, היה לך אפשרות לשלוח הודעות, נכון. והיה לך מוזיקה. נכון, זה היה הפיצ'ר, ומצלמה. נכון. זה היה הפיצ'ר המרכזי. זה לא ממכר. כאילו, מה יכולת לעשות עם זה? לאט לאט התחילו לצאת אפליקציות. גם פייסבוק, אגב, לא הייתה ממכרת בהתחלה, כי לא היו לייקים, היא גם הייתה רק על המחשב. הייתה רק על המחשב, רק אחרי זה יצרה גרסה אפליקטיבית. פייסבוק יצאה לפני הסמארטפון. עם השנים נוצרו אפליקציות מאוד מאוד ממכרות. זה אומנות לשמה, זאת אומרת, יושבים שם אנשים, הם אומרים את זה היום. זה לא בטעות. יש סרט מצוין, נקרא The Social Media, זה בנטפליקס. כן, ראיתי אותו. בחירי עמק הסיליקון אומרים, כן, הכל בהונדס. הכל כאילו פסיכולוגית. ויותר מזה, מה הם כל הזמן אומרים? לילדים שאנחנו לא נותנים. אז מה אנחנו יודעים יותר טוב שהם יצרו את הסם? אבל איך מונעים את זה? איך אתה בסוף היום, אני מסתכל על השכבה של הבן שלי היום בכיתה ד', יש לחלק מהילדים סמארטפון. נכון. ואז מתחיל וואטסאפים בין הילדים, זה יש לו. עכשיו, בית ספר, כאמירה אומר, אנחנו לא רוצים פה טלפונים, אנחנו לא צריכים שיהיה לכם טלפונים, אין קבוצות וואטסאפ של המורה, הוא לא שולח, אנחנו לא רוצים. ילד בבית ספר יסודי לא צריך טלפון, זה אמירה בבית ספר אצלנו, ועדיין יש ילדים שיש להם, ואז הם קובעים אולי דברים בוואטסאפ, או מתחיל איזשהו שיח בוואטסאפ, ופה אתה עכשיו צריך לעמוד מול הילד ולהגיד לו, אני לא מוכן שיהיה לך טלפון. בסוף, זה מה שמפיל את רוב ההורים. רוב ההורים מבינים שאין בכיתה א' לא צריך סמארטפון. אגב, הגיל הממוצע בארץ, לפי סקר של בזק שנה שעברה, 2024, לגיל מתן סמארטפון, הוא 6.7. זה המקום הראשון בעולם שנותנים סמארטפון בגיל הזה. אז למה? איך הגענו לשם? קודם כל, יש לנו אנחנו פרובינציאלים עדיין בתפיסה שלנו. אנחנו צריכים להיות early adapters של כל דבר. כאילו, יש איזו טכנולוגיה חדשה שמגיעה מארצות הברית, אנחנו הראשונים שנרכוש אותה. יש פה איזה, אני לא יודע, אנתרופולוגית או סוציולוגית להסביר את זה, אבל כאילו אנחנו early adapters כחברה של טכנולוגיות חדשות. 2, יש פה כן איזו תפיסה שהיא, אתה יודע, יש לה שורשים מציאותיים של איום קיומי. הרבה הורים יגידו לי, לא, אני צריך לדעת איפה הוא נמצא, תקשיב, זה לא בטוח פה. אני לא קונה את זה. לא, למה אני עושה פרצוף? כי אני גדלתי ילד ירושלמי בתקופת האוטובוסים המתפוצצים, ולא היה טלפון. אמא שלי ידעה להגיד לי, אתה מגיע, תתקשר לי שהגעת. כאילו הייתה אופציה, אבל לא אומרים לך, יש לך טכנולוגיה, אז למה שאני אדאג? אני רוצה לדעת איפה הוא נמצא, אני צריך שהוא להתקשר אליי. אז תן לו טלפון טיפש. אז תן לו שעון טלפון. יש תשובות להכל. בסוף מה שקורה, שלא מעט הורים נכנעים. הנה, אני יכול להגיד לך. טוב, אנחנו עכשיו, יצא עכשיו מחקר, ממש, הכי טרי שיש. בדק 100,000 צעירים, מגיל 18 עד 24, לפי מדד חדש, שנקרא, אני אחטא לו אם אני זה, אני יכול לבדוק בטלפון תכף, אבל הוא בודק 24 תפקודים אנושיים. תחושת מסוגלות, אופטימיות, מצב רוח, דיכאון, חרדה, יחסים חברתיים, 47 תפקודים. כי בדרך כלל בודקים רק חרדה ודיכאון. והמדד הזה, והמחקר נעשה מדינה אחת, 63 מדינות. נכון? אני מקווה שאני לא טועה. זה ייחודי, כי זה כבר אפשר להגיד תלוי תרבות על התוצאות שלו. והמדד הזה הראה שילדים שקיבלו סמארטפון בגיל 5, הציון שלהם במדד היה 1. ילדים שקיבלו סמארטפון בגיל 13, הציון שלהם היה 30. וזה כמעט גורף. היו בודדים שלו. זאת אומרת, זה מחקר שממש פורסם במאי, אי אפשר פתאום להתווכח עם זה.
ואז גם דירגו בתוך המחקר הזה מה הכי משפיע על הציון. אז במקום ראשון זה רשתות חברתיות. שוואטסאפ לצורך העניין נחשב רשת חברתית? כן ולא, יותר מדברים על אינסטגרם וטיק טוק, במיוחד אינסטגרם. תכף אם תרצה אני אגיד על זה משהו. במקום השני זה שינה, יש ירידה משמעותית, במיוחד בקרב בני נוער בשעות שינה. אין דבר יותר חשוב להתפתחות אנושית, להתפתחות תקינה משנה, יותר מתזונה אפילו. גם למבוגרים. נכון, אנחנו לא רואים הורות, אבל זה נכון. ישב כאן פסיכיאטר דוקטור מיכאל אבולעפיה, ואמר שאחת הסיבות לעלייה בדיכאונות ובחרדות של מבוגרים, זה חוסר שינה. המון מחלות בעולם המערבי, הם כי אנחנו רוב הזמן sleep deprived, אנחנו חוסרי שעות, מכל מיני סיבות, אבל גם מהטלפון. המקום השלישי שמשפיע זה היחסים במשפחה, זאת אומרת, כל היחסים במשפחה משתנים מרגע שהילד קיבל את הטלפון, לרעה הם משתנים. והמקום הרביעי, אני צריך תכף להיזכר. אבל זה פתאום מחקר שבאמת מראה כמעט מעל לכל ספק את ההשפעה של מה קורה כשהילד מקבל את הסמארטפון. זאת אומרת, אי אפשר להתווכח. רואים חקיקה כבר בעולם. שר החינוך של דנמרק יוצא בקריאה להורים. תבין איזה אמירה הזו, אל תיתנו טלפון לפני גיל 13. עומדים בחירי עמק הסיליקון ואומרים, אנחנו לא נותנים טלפון לפני גיל 14. באוסטרליה כבר מחוקקים חוק נגד רשתות חברתיות, שהרשת תהיה אחראית על זה שלא נכנסים שם ילדים מתחת לגיל 16. ורק אצלנו שממה. אין אמירה. אין מדיניות. מרעיפים טכנולוגיה בבתי הספר בלי שום הבנה של מה המשמעות של זה. אז גם להורים אף אחד לא מעביר איזשהו מסר ברור לגבי. יכולה מורה בכיתה ג' עם כל זה שאסור, להגיד לילדים, תוציאו טלפון, צלמו את הלוח. יכולה מורה בכיתה ד' להגיד, תקשיבו, אני רוצה לעשות קהות, עכשיו היא עושה קהות. היא משוכנעת שהיא בפסגת הקדמה החינוכית, היא עשתה קהות. זה לא קדמה, זה הבלבול. יש פה בלבול בין חדשנות לבין קדמה. אם הבאתי טאבלט לשיעור, הבאתי פיצ'ר, גאדג'ט חדש, איזה מגניב. אם לא שיניתי תפיסה חינוכית, לא יצרתי שום קדמה חינוכית. נכון? לא שיניתי תפיסה, אז מה זה שווה? לא, רק העברת בצורה אחרת. אז יש תחושה שהנה, יבוא המשרד החינוך, הביא טאבלטים, הנה, תראו, אנחנו מתקדמים. איזה מתקדמים? במה אתה מתקדם? אבל מה הפרקטיקה של זה? מה זה אומר? אני עכשיו רוצה לדעת מה לעשות. אנחנו נדרשים היום. בבית, לתת, לא לתת. כמה שעות, כמה זמן, איזה גבולות, איזה מכשירים. אף הורה לא ישכב יום אחד על הרסטווי ויגיד, חבל שכבר נתתי טלפון יותר מוקדם. טלפון זאת לא קדמה. בסדר? יש הרבה טכנולוגיה זו קדמה, טלפון זו לא קדמה. אני שואל אולי הפוך, יש יתרון בלתת טלפון? שום יתרון. כלום. רק אם זה ילד עם צרכים מיוחדים מאוד ספציפיים, שם המחקר חלוק. ואין פה פחד שהוא לא יתקדם, שהוא לא יבין, שהוא לא ידע אחרי זה להשתמש בטכנולוגיה, שהוא יהיה גדול. קוף יכול להשתמש בזה, הרי אייפון יוצא בלי הוראות שימוש, כי כל הרעיון שם שזה אינטואיטיבי. יש את הסרטונים האלה ביוטיוב. לא, אבל אז רגע, אני ארחיב עוד, הוא לא ידע להשתמש בגוגל, הוא לא ידע להשתמש בצ'אט GPT, זאת אומרת, אני יכול לחשוב על מלא סקילס כאלה שאפשר להגיד, הוא לא ידע להשתמש. זה לא סקיל. זה לא סקיל. אני גם לא רוצה שהוא ישתמש ב-GPT בגיל הזה, כי זה לא מתאים. אנחנו שומעים כבר את הסיפורים על GPT. לא מעט ילדים, היו אצלי זוג הורים בקליניקה. הילד בן 16 פיתר את הפסיכולוגיה, יש לו את GPT. עכשיו זו תופעה שאנחנו רואים שצוברת תאוצה, הם הופכים את ה-GPT לחבר הכי טוב שלהם. אני לא רוצה שבגיל 8 הוא יקבל עצות מ-GPT. אני לא רוצה ש-GPT ייתן לו את כל הפתרונות. GPT לא מתאים לילדים. רגע, תפתח קודם את היכולות שלך. אחרי זה תשתמש בו. מה הבעיה לשאול את GPT איך להשתמש בו? זהו יצליח גם בגיל 18. לחפש בגוגל. עכשיו, סליחה, אבל גם לא אמרתי שאני לא נותן לו חשיפה למחשב. הוא לא מקבל סמארטפון, זה מאוד שונה. סמארטפון אישי? כן. סמארטפון של בית, מותר לך, הנה, כך יש פה טלפון, אפשר להשתמש בו שעתיים בשבוע. כאילו, איפה הגבולות? מה מותר? אז בוא נתחיל מהמתודולוגיה. קודם כל, ההורות היא היום לא יחידנית. אם אני רוצה לדחות את גיל מתן הסמארטפון, אני צריך להתארגן עם הורים אחרים. זה לא כמו ההורים שלנו, ככה אצלי בבית, ולא מעניין אותי מה קורה אצל אחרים. וכאן, זה הקושי הרבה פעמים. להבין שההורות היא קהילתית. אני צריך את הקהילה שתתמוך בהחלטות מסוימות ביחד. יש החלטות שאנחנו צריכים לקבל כקהילה. בגלל זה, אגב, לחברות קהילתיות, לפעמים קצת יותר קל. לפעמים אני אומר. ואז אני צריך לארגן את ההורים בשכבה. ממש, לעשות שם תהליך מתודולוגי של להבין כמה סמארטפונים כבר יש לי בשכבה, לרתום את ההורים, להסביר להם את המשמעות, להציע פתרונות ביניים, ויש מספיק פתרונות ביניים, אפשר לתת טלפון בטוח, כי בסוף מה ילד צריך? להתקשר, SMS'ים, וזהו. נכון? אפשר שיהיה טלפון של הבית, סמארטפון של הבית, שמשרת את בני הבית שכרגע אין להם סמארטפון אישי. זה סמארטפון אולי עם וואטסאפ, אבל הוא בבית, הוא כמו טלפון קווי. הוא נמצא בעמדה בבית, הוא לא הולך איתך לכל מקום.
לי יש בקרה מלאה למה שקורה שם, גישה מלאה למה שקורה שם. אפשר שיהיה שעון בטוח. אפשר שיהיה בוואטסאפ שלי אם צריך, היום גם אפשר להיות בוואטסאפ על המחשב בלי הטלפון. יש מספיק דרכים בדרך, יש מספיק פתרונות בדרך. אין סיבה לתת לו טלפון. כי מה קורה מרגע כי אומרים לי, לא, אני אתן לו כמו טלפון כשר, לא יהיה לו כלום. אבל שם כבר המדרון חלקלק. כי ברגע שהוא מחזיק את המכשיר ביד, הוא יושב לך על הווריד. נו, רק תוריד לי את זה. נו, אני רק רוצה את זה. ואז אתה מתחיל במשחקים כאלה, אתה צריך להוריד לו אפליקציות בקרה, שלא יצליח לפרוץ, שלא יוריד איזה טיק טוק שאתה לא רוצה שהוא יוריד. לא צריך לתת לו. הוא לא צריך מכשיר כזה. אין שם שום קדמה קוגניטיבית, אין שם שום קדמה רגשית, אין שם שום קדמה חברתית. אבל, אם רוב הילדים בכיתה כבר יש, אז המחיר שעלו לשלם זה הדרה חברתית, וזה מחיר לא פחות כבד. אתה ואז מכיר אתה מקרים נדרש. שלקחו לילדים סמארטפונים? שהצליחו לא. לעשות מהלך הרבה בבית ספר, פעמים שאחרי שואלים. שכבר נתנו את הטלפונים, ההורים אמרו, וואלה, השתכנעתי, אני לוקח בחזרה. אין דרך, מה זה אין? תמיד יש, אני לא מכיר מקרים. אני מציע להתייחס לסמארטפון כמו לרישיון נהיגה, לא בכל גיל, לא בבת אחת, וממש עם חניכה וליווי צמודים, עם הסכם שימוש, עם שעות שאתה מקבל אותו, הוא חוזר אליי, אני בגישה מלאה לכל מה שקורה שם, אני כרגע מורה לנהיגה, אני שם אפליקציות מעקב ובקרה, אני ממש מעביר אותו תהליך חניכה, גם אם זה שנה. אני נכנס לקבוצות, אני יודע מה קורה, אני בהתחלה בכלל לא מרשה לי לפתוח קבוצות בוואטסאפ, כי רוב הבריונות היא שמה. אין כזה דבר, טיק טוק, אינסטגרם, לא מתאימות לילדים. לא צריכים להיות שם בכלל. עכשיו, מה לעשות? הוא מקבל את הסרטונים בוואטסאפ. וזה הופך את זה להיות יותר מורכב. ולכן אנחנו צריכים לדחות את גימת הסמארטפון. בעולם יש תנועות הורים ענקיות, שממש מובילות תהליכים כאלה. לצערי, בארץ היוזמות הן מאוד מקומיות, ומכיוון שאין פה איזושהי תמיכה מדינית, אפילו איזושהי אמירה של המשרד, אז זה מתגלגל רק בתחם של ההורים. וצריך רגע להזכיר, יש לנו חוקים נגד האלכוהול וסמים, צריכים להיות חוקים גם לדברים האלה. אי אפשר רק לגלגל את זה לפתח הציבור ולהגיד תתמודדו, כי אנחנו יודעים שזה לא עובד. אנחנו יודעים שמניעה של משהו, של התנהגות סיכונית, דורשת גם פעולות מניעה, אבל גם אכיפה. אני לא יודע איך אפשר לעשות חוק שאי אפשר שיהיה לי ילד טלפון. לא, זה אי אפשר. כן. אפשר לאסור על שימוש בטלפונים בבתי ספר יסודיים, על המורים בכלל, זאת אומרת, זו לא המלצה. לא יכול להיות שאני יושב עם מנהלת, שיושבת עם ועדת מסכים של בית הספר, שהביאו אותי כדי לעזור להם לדחות את גיל מתן הסמארטפון, לעבור את התהליך, אז אני אומרת לי, תקשיבו, עד כיתה ד' אני באה, היי ו' אני רוצה שיהיה להם סמארטפון. לא יכול להיות שהמנהלת אומרת להורים משפט כזה. היא לא תחייב אותם לקנות סמארטפון. וזה מעיד על בורות. כי הם לא צריכים סמארטפון בכיתה ה' ובטח לא ללימודים. רוצים, יש מחשבים, תלמדו על מחשב אם צריך פעולות טכנולוגיות. אז כן, אז כאן חקיקה תעזור. 2, חקיקה נגד רשתות חברתיות, רוב הנזק הוא ברשת. אתה יודע שחלומה של ילדה היום בת 8, להיות מפורסמת. לא, זה כבר מגיל 6. להגיע לספורה. מה זה ספורה? יש לך בנות? יש לי בת, אין לה טלפון, אין לה אוקיי, אינסטגרם. בגלל זה, אתה מבין, בת לא, כמה היא? היא כיתה א'. בסדר, אבל אמרתי גיל 8, מה זה ג'. חלומה של ילדה בת 8 היום הוא להגיע לספורה. ספורה זה חנות מוצרי טיפוח בלונדון, זה רשת. עכשיו, איפה היא לומדת את זה? באינסטגרם. איך היא לומדת באינסטגרם? כי האלגוריתם של אינסטגרם, זה אמרה סמנכ"לית מדיניות של פייסבוק שהתפטרה, יודע לזהות ברגע שילדה מתחילה לעלות סלפי, להוריד, להוריד, האלגוריתם קולט שהיא כנראה לא מרוצה מהפנים שלה. אז מה הוא מתחיל להראות לה? פרסומות כמוצרי טיפוח. רוב הנזק זה הרשתות והחשיפה אליהן בגיל צעיר. למה ילדים בכיתה ג' צריכים לראות פורנו? לא כי הם חיפשו. כי מישהו הריץ את זה בשכבה. בוא נתעכב על זה רגע. מה זה עושה למוח של ילד? ילד עכשיו נחשף לתוכן מיני מסוג כלשהו, מה קורה לו? זה פגיעה מינית. ממש. כן, כי תקשיב, זה לא... מה הפורנו הכי קרוב שאנחנו יכולים? קודם כל זה לא נקרא פורנו פעם, זה נקרא סרטים כחולים, נכון? היה מגזינים, פלייבוי, היה אולי את הוידאומטים, היה את VH, מין ערוץ גרמני כזה שהתחילו הכבלים, היה את אסקימו לימון, זה כאילו היה הכי נועז. ובאיזשהו שלב בנערות שלי התחיל ערוץ אגו. אני זוכר, אז התחיל ערוץ אגו, היית יכול לראות שם, אבל היית צריך קוד בשביל להפעיל את זה בממיר. וזה לא היה הארדקור, כאילו, עדיין, זה היה... אנחנו חיים בתקופה אתה יודע, פורנאב זה אחד הערוצים הכי פופולריים. נראה לי זה האתר הכי פופולרי הכי בעולם. גדול בעולם. כן. פורנאב, הם מפרסמים כל שנה כל הסטטיסטיקות שלהם, פורנאב בשנה מעלה 180 שנות פורנו. 180 שנות פורנו. וזה אתר אחד. יש את Rule 31, לא זוכר את המספר, שאומר שאם חשבת על זה, מישהו כבר הסריט את זה. בהקשר של
פורנו. זאת אומרת, יש שם הכל. ותחשוב שילד בכיתה ג' הוא לא מקבל, הוא אפילו לא מקבל סצנת מין, אם אפשר לקרוא לזה מין. הוא מקבל משהו הארדקור, הוא מקבל משהו כל כך נורא, שזה נצרב לו בתודעה, זה לא יוצא, אני מדבר לפעמים ילדים ל-15, ושאל אותם, מתי פעם ראשונה ראיתם? הוא בכלל מבין מה הוא רואה? ואז הוא נזכר. הוא רואה, לא, הוא רואה, מה? כן, כן. פשוט שים לב את ה... הוא רואה שני אנשים, הוא רואה אנשים, או קבוצה של אנשים, הוא הרבה פעמים מגיב לזה או ב-X, או בקצת ריגוש, כי אתה יודע, יש שם בלבול מאוד גדול. בבהלה הרבה פעמים, כי זה, הם רואים אלימות, הם רואים את הדברים הכי קשים, שרצו פתאום בוואטסאפ. וזה נצרב בתודעה, וזה הפך להיות כרטיס הכניסה שלו לעולם ולמין והמיניות, בכלל סטיקרים מיניים, שהם נחשפים אליהם. בואו ניקח את ה-7 באוקטובר, 23, 6:29 לפנות בוקר, התחילו הזעקות בכל הארץ. מה אתה עשית? אתה זוכר? איך ניסית להבין מה קורה? האמת שאני לא ידעתי מה קורה, הייתי בבית כנסת, ונשארתי שם, כאילו סיימנו גם את לא הייתה לך התפילה. את האופציה להיכנס לאתרי החדשות. לא היה לי, גם לא הייתי נכנס, כנראה, לא הייתי נכנס, כאילו הזקה, לא תיארתי לעצמי שזה כזה דבר גרוע. כאילו אמרתי ממדים, בסדר, כנראה עוד פעם יראו עלינו. אז אני ניסיתי, אני אפילו זוכר במיטה, לא כל כך הבנתי, אמרתי, זה נראה לי טעות בכלל, כאילו זה. אחרי זה ניסיתי קצת בחדרי החדשות, וראיתי שאף אחד לא ממש מדבר על זה בהתחלה, בדקות הראשונות. אמרתי, טוב, כנראה זה טעות. באמת, חזרתי לישון. ומה עשו בני הנוער? הלכו לטלגרם. ישירות לערוצים של החמאס. כי אם אנחנו חושבים שהיום מראים לנו בחדשות דברים שהם לא רעים, מה שהם ראו, משם זה זלג לטיק-טוק. טיק-טוק מאז תחילת המלחמה, לפי הדיווחים שלהם, הסירו באיזה 2 מיליון סרטונים של ה-7 באוקטובר. הדברים הכי קשים. ומשם זה זלג לוואטסאפים של ילדים בכיתה ג'. איזה סיבה יש שילד בכיתה ג' נחשף לזה? אנחנו שודדים ממנו את הילדות שלו. זה האחריות שלנו. אני אתמול העליתי בדיוק פוסט, יש עכשיו 2 סרטונים שרצים ברשת. אחד של הבחורה האוקראינית. כן, והשני של צ'רלי קירק. אני דרך אגב... אני לא ראיתי אותם. לא ראיתי אותם גם. מספיק שתיארו לי כדי להגיד להורים, שימו לב למה הילדים רואים בימים הקרובים. ותנטרו את זה, למה הוא צריך לראות את זה? ועוד בלופים. תחשוב מה זה עושה, המוח שלנו לא יודע להפריד בין סרט למציאות. וגם איך הוא אמור להגיב לזה? כי כל החברים בטח יגיבו על זה באיזשהו צחקוק, ויכול להיות שהוא מרגיש עם זה נורא, אבל הוא לא יהיה גבר אם הוא עכשיו לא מגיב באותה צורה. אסור להיפגע, אסור להראות רגשות, ויותר מזה אנחנו רואים הקיה של החושים. כי המוח שלנו לא יודע להפריד בין סרט למציאות. תראה 20 פעם, 30 פעם עריפת ראש, בפעם ה-31, אני מגזים. כבר לא ירגש אותך. נכון? זה אותו דבר קורה גם עם פורנו. כשאנחנו היינו נערים, היה את הסרטונים של דאעש. אז התחילו הסרטונים של דאעש, וראיתי את זה. אני חושב שעד היום המוח שלי לא עיכל שזה אמת. עד היום המוח שלי לא הבין שמה שראיתי שם היה אמת, אלא הוא כנראה הניח שזה איזשהו סרט שאני רואה, ושזה לא אמת. אבל אנחנו כן רואים הקיית חושים, אנחנו רואים ירידה בחמלה. אנחנו רואים קושי לזהות מצוקות רגשיות ילדים של החדשה, אנחנו רואים בכלל ירידה בתקשורת בין אישית, כי רוב התקשורת עברה לוואטסאפ, ואנחנו רואים חשיפה לא מותאמת בגיל צעיר, שהמוח לא יודע להכיר. זה טראומה, זה טראומה. אנחנו רואים היום טראומה משנית אצל ילדים, שלא היו בלב הזוועות של ה-7 באוקטובר, אלא נחשפו לזה ברשת, וממש מגיבים בסימנים של טראומה, כתוצאה מהצפייה בסרטונים. וזו האחריות שלנו להגן עליהם. ולכן הוא לא יכול שיהיה לו וואטסאפ. וואטסאפ לא נועד לילדים. אפשר להעביר עוד 1,000,000 סדנאות. אני מעביר סדנאות על גלישה בטוחה, ואני אומר לך, אי אפשר ללמד ילדים להשתמש בוואטסאפ. אי אפשר. נכון. גם אנחנו המבוגרים, אני מסכים. אנחנו לא נועדנו לתקשר מאחורי מסך, אנחנו הופכים להיות אנשים יותר אכזריים, כשאנחנו לא רואים פנים, כי זה המוח האנושי. אני צריך לראות פנים כדי לחוות אמפתיה. אתה יודע שהייתה אצלי מאי גולן, יש לה סיפור ילדות. יש לה סיפור, כן. והתגובות באינסטגרם שלי, ברמה כזאת שכבר באיזשהו שלב, הפסקתי לקרוא, לא יכולתי לקרוא מה אנשים כותבים אצלי, וגם היה שי גולדן, אחרי שהוא היה, שי יש לו פעמיים, פעם אחת הוא עבר משמאל לימין, ואז הוא עבר מימין כאילו לשמאל. לא, אבל יש לו סיפור יתמות, לא? כן, יש לו גם סיפור, אבל הוא סיפר פה שהוא ב-7 באוקטובר, אמר תם עידן נתניהו. כאילו הוא אמר זהו, אני הבנתי שתם עידן נתניהו, הוא אומר, וככה מתחיל הסרטון שלי, סרטון שראו אותו 100,000 אנשים, דעתי קרוב ל1,000,000 אנשים, והתגובות שיש שם, וכמות הכללות, וכמות הזה, אלפים של אלפים. עכשיו אמרתי לעצמי, בטוח בוטים, אני אמרתי לעצמי, זה בטוח בוטים. נכנס לתגובות, נכנס לאנשים, אנשים אמיתיים, עם עסקים אמיתיים, אחד הוא דוקטור לזה, והשני מרצה בזה, זאת אומרת, איך יכול להיות? עד שהגבתי פעם אחת אצל מאי גולן, הגבתי למישהו, אמרתי לו, תגיד,
אתה אדם אמיתי, אתה לא בוט, אני רואה אותך, אתה באמת מגיב ככה, במילים האלה? והוא התחיל לקלל אותי גם. אמרתי לו, תקשיב, אני מוחה לך, אני מבין שאתה לא איתנו. עכשיו תחשוב על ילד שעשה איזה טעות קטנה בוואטסאפ, אמר משהו לא נכון, ענה איזה טעות. ושכל השכבה נכנסת בו. או שהיא העלתה תמונה של האינסטגרם, ומישהו כתב לה פרה כנסי לחדר, יומיים נכנסת לחדר ולא יוצאת משם. אנשים שבכלל לא מכירה. אנחנו כמבוגרים לא יכולים להתמודד עם עוצמה כזאת. תחשוב מה ילד חווה. ולכן זה כלי שלא מותאם. עכשיו, הוא לא מותאם בכלל. הוא לא מותאם לשימוש האנושי, אבל בסדר, את זה לא נשנה, זה טכנולוגיה שאנחנו צריכים ללמוד לחיות כצידה. אז מ-1 עד 10, כמה הורה צריך להילחם על לא לתת לילד שלו סמארטפון עד איזה גיל? עד גיל 13? תראה, אם תשאל מתי נכון לתת סמארטפון, מבחינת השלב שבו המוח יכול, 1, להתמודד עם התכנים, 2, להבין. הרי, אומרים לפעמים, תבוא תדבר עם הילדים בכיתה ב' על... אי אפשר לדבר איתם בכיתה ב' על זה. הם לא יבינו, אני יכול להגיד להם עד מחר, זה לא, זה כן, זה... הם לא מבינים עדיין. ולכן אי אפשר לתת להם את הכלי הזה. כמו עם סיגרות. בסיגרות אני אגיד לך עד כיתה ו', אל תעשן, זה רע. כיתה ז' אני כבר אסביר לך את ההשפעות הפיזיולוגיות. כיתה ט' אני כבר אסביר לך את הכוחות הכלכליים שפועלים כדי לשמר את הסיגריות. בסדר, יש הסברים, יש שלב שפשוט להגיד, זה לא לגילך, וזהו. וכשתגדל תבין. אולי לא תבין, לא יודע. יש איזה רצון, לפעמים מבקשים, תן לי איזה הסבר שהוא ממש ישכנע אותו למה הוא לא צריך סמארטפון. אין הסבר כזה. כי הוא לא ישתכנע, כי הוא לא יכול להבין את זה בגילו למה הוא לא צריך. הוא רוצה את זה, כמו מוצץ. ולכן אני לא חייב לתת הסבר, אני יכול לתת הסבר, זה לא מתאים בגילך. ואם הוא לא יקבל את זה, אז אני אגיד, אוקיי, אולי יום אחד תבין, ואולי לא, אבל אנחנו חייבים להסכים, תפקידי לא לשכנע. אבל לתת הסבר. אנחנו מדברים על גיל 14. גיל 14. עכשיו הנה, כשאני אומר את זה בארץ, אז פותחים את העיניים. אבל לא, זה עדיין לא תשובה. מ-1 עד 10, כמה הורה צריך להילחם, לא לתת את הסמארטפון. זאת אומרת, עד כמה הוא צריך להתאמץ על הדבר הזה? מאוד. 10. כל החיים בבית מתארגנים סביב הסמארטפון, ברגע שהילד קיבל סמארטפון, סביב הפעם הבאה שהוא יהיה בסמארטפון, סביב מה קורה בסמארטפון, סביב הצורך שלי לנטר את הסמארטפון, סביב זה שרגע, אם עכשיו אני בחוג, אז אני לא בסמארטפון, אז אחרי תחזיר לי את השעה הזו שלא הייתי בסמארטפון, כל הבית מתחיל להתארגן סביב זה. אז כן, תילחם על זה. ותשמר. עכשיו, תמיד במאבקים שלנו בהורות, אנחנו צריכים לראות על מה אנחנו נלחמים ומה המחיר שאנחנו משלמים. אבל זה בטופ של הדברים שצריך. היום, אני חושב שלייצר מדיניות שימוש בטכנולוגיה בבית שמחייבת את כל בני המשפחה. לייצר כללים ברורים לשימוש בטכנולוגיה. לייצר זמנים נטולי טכנולוגיה. לייצר חניכה לשימוש נכון בטכנולוגיה. לא לוותר. אנחנו גדלנו בילדות מבוססת משחק. אנחנו גדלים עם ילדים בילדות מבוססת מסכים. הם לא בחוץ. איך תראה מה קורה בתנועות הנוער? איך תראה מה קורה בחוגים המתנסים? יש ירידה משמעותית. אין ספורטאים. אומרים שאין ספורטאים אולימפיים כבר כאילו בעתיד, כי הרבה פחות... אתה יודע שהשבוע, לא זוכר מתי דיברתי עם מישהו, אמרתי לו, תשמע, יש ברוסיה אזור שנקרא דגסטן. יש שם בצ'צ'ניה. ושמה יוצאים משם לוחמי UFC הכי גדולים בהיסטוריה. באמת, הדבר שהכי קרוב לספרטה שאני ראיתי. כל אחד שם הוא לוחם, כאילו באים ל-UFC וגומרים את כולם, ברמה שהם בלתי מנוצחים. לא, אז התחלתי לראות איך יכול להיות, כאילו אז מסתבר שכל הילדות שלהם, מה שהם עושים, זה נלחמים אחד עם השני. אין טלפונים, אין משחקים, אין זה. נלחמים אחד עם השני, יש להם דוב. הם עושים קרבות עם דובים, כאילו, ברמה הזאת. אבל אתה רואה שיוצאים משם ספורטאים שבכל העולם לא מצליחים להוציא ספורטאים כאלה, ושם אחד אחרי השני. וזה מה שעושה את ההבדל. זאת אומרת, שם הפוקוס. הפוקוס צריך להיות משחק חופשי. באמת, הדבר הכי חשוב להתפתחות תקינה, שילד משחק עם החברים שלו בחצר, בלי כלום. אבל אבא משעמם לי. אוקיי, אני מבין, זה לא פשוט. אני כרגע קורא עיתון. אז אבא משעמם לי, אז מה? מה צריך להיות זה תגובה? מה שמלחיץ את הילדים, את ההורים. נכון. את ההורים מלחיץ, זה שהילד יגיד משעמם לי, זה שהם מרגישים שהם צריכים להיות צוות בידור של הילד. בדיוק. אבל מה עושים? אבא משעמם לי. מה אבא שלך היה עושה כשהיה משעמם לך? לא הייתי אומר לו זה בכלל. מה הוא היה עושה ביום חופש? הוא היה לוקח אותך לתור לסידורים שלו. נכון. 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 אתה היית, אגב, דיברנו על פורנו, אנחנו היינו מציצנים לעולם של מבוגרים. גם שאם צפית במשהו, ידעת שאתה מציצן לעולם לא שלך. היום הפורנו פונה אליהם. זה מגיע ישירות אליהם. כי גם תעשיית הפורנו יודעת, כמו עם כל תעשיית סמים. הצלחת לחוות ילד, יהיה לך לקוח להרבה מאוד שנים. אבא משעמם לי. קודם כל, יש איזה לחץ משעמום. גם אצל ילדים.
אני אגיד, אומר להם הרבה פעמים כבר בתיכונים, קחו 5 דקות ביום, 5 דקות עם עצמכם, אני קורא לזה זמן שימום. 5 דקות בלי טלפון, בלי חברים, בלי אוכל, בלי מוזיקה. ולרוב מישהו יגיד לי, תקשיב, אני עושה את זה, ואז יש לי מחשבות. אבל הוא צודק. הוא מפחד להיות עם המחשבות שלו. מיינדפולנס זה המצאה של ה-20 שנה האחרונות. כי פעם לא צריך. ישבת בשירותים, היית מיינדפול, חיכית בתור, היית מיינדפול, היית מיינדפול, היית רגע עם עצמך, 5 דקות עם עצמך. היית נוסעת באוטו, היית מיינדפול, כי לא יכולת להעביר כל הזמן מוזיקה ברגע שהשיר התחיל ולא אהבת אותו, אז עשית... אז א' הורה צריך להבין שתפקידו לא להיות מחולל רעיונות. כי שום רעיון שהוא ייתן, הרי מה קורה? אתה לוקח את הטלפון, ואז הוא צועק, אז מה אתה רוצה שאני אעשה? ואז ההורים מתחיל להמציא רעיונות, אולי יפגוש חברים, אולי תצא לחוג, אולי תזה... באמת, ואני תמיד שואל הורים, תגיד, קרה שהצעת הרעיון, והילד אמר, וואלה, אבא, זרק את הרעיון, לא קרה, מה כן קרה? קודם כל, הרעיון הזה נפסל, זאת אומרת, אני יותר לא יכול לפגוש חברים, כי זה בא מההורה. 2, הוא מבין שאתה במצוקה. כי הוא מבין שאתה בעצם מקור השעמום שלו. אתה אחראי על השעמום שלו, כי תראה כמה פעולות אתה עושה כדי שהוא יצא מהשעמום. ואז מה קורה? הוא מוכיח לך שבאמת הוא יכול להיות רק בטלפון, כי שום דבר לא מעניין. אז כשהיה דבר משעמם לי, אפשר ליהנות באמפתיה. אגב, הם הרבה פעמים באמת במצוקה. אם ראית ילד שלקחו לו את ברול סטארס, הוא מגיב בקריז לכל דבר. וזה קריז. כי הדופמין שלו נחת. ואפשר להגיד, אני מבין, זה קשה. לשתף אותו במה אני עושה באותו רגע, ובזה יסתיים הדיון. כל אלה יודע מגיל 3. כל ממשיכים לדבר איתי על זה, יש סיכוי שעמדתם תשתנה. ואגב, זה עוד דבר שהשתנה בהורות. כל הזמן מנסים לשכנע אותם. לא צריך לשכנע. כי הם באמת עוד לא בשלים להבין חלק מהסברים. אני כן צריך לתת הסבר שהם יכולים להבין, הם לא חייבים לקבל אותו. אני מסביר פעם אחת, אחרי הפעם השנייה שהסברתי, שתגדל תבין. והסתיים הדיון. והוא ימצא את הפתרון. אף ילד לא מת משעמום. זאת אומרת, המקרה הוא, איפה הבעיה? שאם הילד אומר משעמם, אבל האבא בעצמו בטלפון, אז הוא יגיד לו, אבא משעמם לי, אז הוא יגיד לו, טוב, אני מבין, אבל אני בטלפון. ולכן, כשאמרת קודם שיש לך גם נוקיה, לי יש גם נוקיה, יש לי אייפון 16, אני לא נגד טכנולוגיה ואני אוהב גאדג'טים, ויש לי גם נוקיה. פשוט על אותו קו, אפשר. כאילו, הרבה פעמים מפתעים שאפשר על אותו קו, כן, אפשר על אותו קו. ויש שעות, נגיד, במיוחד אחר הצהריים, נגיד אם אני יושב בגינה, שאני משתדל להתיישב עם הנוקיה, כי זה לא שאני צריך כל הזמן לשחק עם הילד שלי בגינה, הוא כבר יודע לשחק לבד. אבל אני לא רוצה שהוא יראה שכל פעם שאין איזה משהו, אני ישר בתוך הטלפון, כי זה הדבר היחיד שיכול... עכשיו, אני גם מרגיש את זה על עצמי. כאילו, חסר לי הטלפון, חסר כי אני יושב ובואה בגינה, ויש הורים ומדברים בזה, וגם אני רוצה שהוא יראה שאני מדבר עם הורים אחרים, ואני לא בתוך הטלפון. אז כן, זה הדוגמה האישית. כי כן, אם אני ישר, אם הילד לא רואה אותי מסוגל להכיל שעמום, אז אין סיבה שהוא יצליח. למה יש לך סמארטפון? אם אתה מבין את כל הנזק שזה יכול לעשות, כאילו, אם פעם שאלת את עצמך, אבל באמת, שאלה אמיתית, ללמה אני צריך את הסמארטפון? קודם כל, יש שם פיצ'ר, אם אתה חי בעולם המערבי, אתה יודע, אם הייתי עובר לחברה אחרת, או מישים, או אפילו 100 שערים, נגיד, סתם, אתה יודע, כנראה לא הייתי צריך סמארטפון, כי לאף אחד לא היה. אבל יש שם דברים שאתה לא יכול לעשות בסמארטפון. כמו מה? בוא, קח לדוגמה, אתה הולך להצגה. אז תגידי, אפשר להדפיס את הכרטיסים, נכון. לא, אני לא שואל בכלל למה יש לך את המכשיר, אני אומר, למה הוא איתך ביום יום? למה שהדיפולט לא תהיה עם הנוקיה? הבנתי. ושאתה צריך, תהיה עם האייפון. תשמע, בסוף אני לא יכול לחנך את הסביבה שלי. ורוב הלקוחות שלי יוצרים איתי קשר בוואטסאפ. אנשים לא מתקשרים היום. הרי גם כשמישהו מתקשר, אתה מתעצבן. שישלח וואטסאפ, למה הוא מתקשר? למה אני שואל אותך את זה? כי שאלתי את עצמי את זה, ואני לא בטוח שהצלחתי לשכנע את עצמי, כי וואטסאפ יש גם במחשב. והרבה אנחנו ליד מחשב ורואים את הדברים. ואם זה רק וואטסאפ, אז גם בטלפון עם המסך המרובע, הפצפון, גם שם יש וואטסאפ. זה פשוט פחות נוח. וכאילו... תשמע, אבל לא, תראה, קודם כל, צריך להפריד בין טכנולוגיה שהיא מקדמת לבין טכנולוגיה שהיא ממכרת. אמר מיכה גודמן, יש לו ספר מהפכת הקשב, לא יודע אם קראתי. כן. אז הוא מדבר על זה שאנחנו בעסקה עם הטכנולוגיה. קיבלנו וואטסאפ, יותר קל לתקשר, נכון? רואים ירידה עקבית ביכולות אמפתיה ותקשורת. קיבלנו ווייז, יותר קל להגיע ממקום למקום, רואים ירידה בתפיסה מרחבית ויכולות ניווט. קודם כל, כל מיומנות כזו שאנחנו, מספרי טלפון, אנחנו כבר לא זוכרים 20 שנה. אז גם אנחנו רואים יותר מקרים של דמנציה ואלצהיימר בגיל צעיר, זה דבר אחד, כי אנחנו לא מפעילים את הזיכרון מספיק.
אבל הוא אומר, אנחנו כל הזמן צריכים לשאול בעסקה הזו מה אנחנו מרוויחים ומה אנחנו משלמים, ולוודא שאנחנו בצד המורווח. אז יש פה איזו עסקה, אנחנו לא נגד הטכנולוגיה, כי היא חלק מהעולם שלנו. זה לא מדויק, כי אם אני עכשיו אעבור לוואטסאפ בטלפון של נוקיה, המון פעולות אני לא יכול לתת מענה ללקוחות, כולם מתקשרים בוואטסאפ, אבל לפעמים נדרש לכתוב הודעות ארוכות. זה לא כזה פשוט, ברגע שהעולם סביבי מתנהל ככה. הנה, כמו הילד בכיתה שכולם מדברים בוואטסאפ, והוא לא. כן, אבל לא יודע, טוב, אולי זה... אבל אני אומר גם אני הסרתי התראות, אין לי הודעות פוש. אבל זה גורם לזה שאתה פותח יותר את הוואטסאפ, כי אתה לא יודע אם יש לך הודעה בפנים, אז אתה פותח אותו כל הזמן. לא נכון, כי אם הטלפון היה עכשיו שוכב כאן, לא הייתי מושיט כל שנייה לבדוק מה קורה. אבל אם עכשיו הייתה קופצת התראה, הודעת פוש של אתר חדשות, ישר הייתי מסתכל מה קורה. אם הייתה קופצת התראה של אינסטגרם, ישר הייתי מרים כדי לבדוק. עצם זה שהוא מונח כאן ולא מהבהב, הרי היבוב מפריש קורטיזול. קורטיזול זה הורמון שיוצר סטרס, לחץ, הוא מסמן למוח, תקשיב משהו פה קורה, תהיה דרוך. אם הוא לא מהבהב, אז אין סטרס. אז זה כן משמעותי. אני גם לא רוצה שיצפצף. זאת אומרת, אני כן יכול לארגן את הטלפון בצורה שהוא יהיה פחות מושך עבורי, ויותר ככלי עבודה. זה לא פשוט, נכון? זה מאבק שאנחנו מנהלים כל הזמן. זה סתם, זה כאילו שאלה בשביל עצמי. אז תשאל את עצמך. תנסה להסתובב יום שלם עם נוקיה, תראה. זה מלחיץ. זה מלחיץ. בסדר, אחרי שבוע אתה כבר תלחץ. עכשיו, מה שמתי לב גם? רציתי להזמין לפה את הרב שרקי לפודקאסט, וגם את הרב לאו רציתי להזמין. אנחנו בקשר שם, ושלחו לי את המספר שלהם. אז אני בא לשלוח וואטסאפ. אין וואטסאפ. אז כאילו אמרתי, מה עושים? אמרתי, מה, מתקשרים? ככה מתנהגים? כאילו מתקשרים? נהיה זוג מטופלים חרדים, הורים. יש להם טלפון בטוח. וזה משגע אותי שקשה להשיג אותם. כי אבא ביום הוא גבאי בבית מדרש, בערב הוא לומד, יש לו זמנים קצרים, ואני לא יכול להשיג אותם, אני לפעמים צריך להודיע להם משהו, אי אפשר להשיג אותם. כי עכשיו תמיד הוא חוזר, אבל אי אפשר, אם הייתי שלוח וואטסאפ, אני שלוח וואטסאפ, אתה יודע שהוואטסאפ זה, מתי שהוא יראה את זה, ישלח לי בסדר, אני לא צריך כאילו כל היום, סליחה, נשמור בזיכרון, שאני צריך לחזור אליו ולהתקשר אליו, וגם לפעמים לא בא להתקשר, אני רוצה לשלוח את ההודעה, וזה, מה אני עכשיו צריך שיחה בזה. נכון, יש ירידה בתקשורת, והנה, פתאום אתה צריך להתקשר. יש לי לקוח, יש לו חברה שווה עשרות מיליונים, ישראלי, חברה שלו בחול, אין לו סמארטפון, אין לו. נו ושאלתי אותו, איך תופסים אותך אנשים? כאילו, איך אתה זמין לאנשים? הוא אומר, למה צריך להיות זמין לאנשים? הוא אומר, ממתי להיות זמין לאנשים, שזה לא במסגרת, הוא אומר, מישהו צריך אותי למשהו, יש מייל, תשלח מייל, אני אראה אותו, שאני אראה אותו, כאילו, מישהו צריך אותי למשהו דחוף, אתה יכול להתקשר אליי בטלפון, אם זה מספיק דחוף, אתה רוצה להתקשר, תקשר, אין בעיה. אבל הוא אומר, כאילו, הוואטסאפים נהיו תרדות כל הזמן, סתם, מציקים, אומר, אם זה חשוב, תקשר, אם זה לא מספיק חשוב, תשלח מייל. זהו. אז הנה, צרפת חוקקה חוק. הנה חקיקה, איך חקיקה עוזרת. אחרי 5 בערב, אסור לשלוח הודעות לעובדים. ואם העובד לא ענה או לא הגיב אחרי, אסור לשלוח, זה בכלל עבירה על החוק. הנה איך חקיקה עוזרת. אני לא יודע אם זה עוזר, רוב ההודעות הן לא מעבודה, רוב ההודעות זה של המשפחה, חברים, וואטסאפים. תשמע, אני עובד הרבה עם בתי ספר, ואני כרגע לא אומר את זה בביקורת, כי ככה המערכת מרגילה אותם לפעול, הם יכולים גם ב-10 בלילה לשלוח הודעות, יועצות, בוא לסגור משהו וזה. עכשיו בסדר, זכותי לא לענות, אני לא עונה בשעות האלה, כי אני לא עובד בחדר מיון, והכל בסדר, אפשר גם אף אחד לא מצפה. כי זה לא שכותבים לי, למה אתה לא עונה. קודם כל, אותי מבאס שהיא עובדת ב-10 בלילה. למה היא עובדת? כי הורים עד 9 בערב עוד מציקים לה. למה בכלל אתה שולח אותה למישהו? טוב, בבית ספר אני יכול להבין, מתי אתה יכול לדבר עם המורה של הילד אם לא בערב? יש לה שעות חופשיות, ובשעות שהיא נתנה באספת הורים, יש שעות. יש זמנים, היא לא צריכה להיות ממנו כל זמן. זה תמיד בערב, לא יודע, ככה אז זה... אולי אם היא החליטה, קודם כל, אז גם כאן צריך. כן יש ציפייה, וזה מאוד ישראלי, לזמינות 24/7. יש ציפייה כזאת. עכשיו, הנה, הוא הרגיל את הלקוחות שלו, שהוא לא זמין. אתה יודע, אתה יכול להרגיל. שאלה מה המחיר שתשלם. נכון, יכול... האם כולם יעברו באמת לטלפון, או חלק יגידו, טוב, אני נגיד, יש מקומות שאם אני צריך איזה שירות, ואם אין וואטסאפ וצריך להתחיל להתקשר, אני מוותר, עובר על האיש מקצוע הבא. כן, טוב, זה גם כי חינכו אותנו לאינסטנט. כל אפליקציה מטרתה להקטין את החיכוך האנושי. אם תחשוב על זה, כל אפליקציה שיצאה,
יקטנה עוד קצת, אתה לא צריך להזמין מונית, אתה לא צריך לצאת לרחוב, אתה לא צריך לפגוש בנקאי, אתה לא צריך לפגוש כלום. לא צריך להזמין, לקנות אוכל, מגיע אליך. אתה גם לא צריך לפגוש את השליח, אתה מסמן לו שישאיר לך את זה מחוץ נכון. לדלת. כלום. כל אפליקציה VR, כבר אתה, אם מסתכלים לתוך העולם שמרק צוקר מנסה לבנות, הוא רוצה שיהיה לך פרוקסי שלך, אבטר, שיטייל בעולמות, ואתה תנהל אותו מהמחשב שלך. אז בוא רגע נדבר על מה הטעויות הכי גדולות שהורים עושים. מסכים, דיברנו על זה כבר הרבה מאוד זמן עכשיו, הבנו מסכים, כמה שפחות, בטח בגילים הצעירים, נורא והיום ובסדר. מסכים, לא. מה עוד הטעויות של ההורים? דיברנו קודם על תסכול של ילדים. על זה שאין להם יכולת להתמודד עם תסכול. מגדלים ילדים מפונקים. למה? מה אנחנו עושים? קודם כל, המערכת מאלצת אותנו. אתה זוכר שהיה משוב בבית ספר שלך? משוב? היה כבר משוב, המערכת משוב. לא. שכל פעם שאתה אומר משהו בשיעור לא נכון, כאילו מפטפט בשיעור הזה, אז שולח הודעה להורים? לא מכיר מערכת משוב? גם אין את זה אצלנו, מה זה? זה גם רק יסודי יש לך בבית? יש לי יסודי, כן. אז חכה שיגיעו לחטיבה, יש את מערכת משוב. אוקיי. כל הפרעה. הילד לא יגיע עם תלבושת, הילד לא יגיע עם שיעורים. זה מופיע במשוב, מקפיץ להורי הודעה, הוא יודע את זה אונליין. אוקיי. לא. איזה סיבה יש לעדכן את ההורה 10 פעמים ביום בכל פיפ שקרה עם הילד שלו בבית ספר? הרי מה קורה? זה שואף את ההורה לתוך מערכת היחסים הזאת. הרי אם מעדכנים אותו, עכשיו צריך להגיב. ההורים שלי ידעו ההורים שלי בכלל לא דיברו עם המורים. הם הגיעו בימי הורים. ואת שאר הדברים אני הייתי צריך לפתור מולם. מערכת היחסים הייתה שלי מול המורה. ושלי מול ההורה. כן, קרה משהו קיצוני. נכון, בסדר, אנחנו תמיד אבל אני אומר את זה, כי המערכת שואבת את ההורים להיות סופר סופר מתערבים, לא מעורבים. זה שאתה מקבל התראה על כל פיפ שהילד שלך אמר, מאלץ אותך להיכנס לתוך הדבר, ואז אומרים, ההורים כל הזמן מתערבים לנו. הם מתערבים, כי אתה כל הזמן מערב אותם. וכל הזמן נותן להם תחושה, אם אני מקבל 5 התראות ביום, אני לא יודע כמה הורים אחרים קיבלו, אז אני אומר, אוקיי, הילד שלי כנראה משהו לא בסדר, 5 התראות, עכשיו מה הוא עשה 5 פעמים ביום? פטפט, ואותו מורה, כי הוא לא בא לו טוב, אז שלח לו לדעת משהו. אז אני אומר, גם המערכת דורשת מההורים כל הזמן להיות שם. לצד זה, יש מין חשש כזה, גם בגלל תחרות הורית, שהיא מאוד מאפיינת את הרשת. כל הזמן התחושה הזו שהורים אחרים משקיעים יותר, עושים יותר, הולך להם יותר. וגם החשש מהעתיד, וגם המעמד המאוד נמוך של מערכת החינוך, והתחושה הזו, בדיוק דיברתי על זה עם חבר, הוא אמר לי, אני כשהייתי בן 4 לא הייתי לחוגים. מה אנחנו, ג'ודו, כדורגל, לא היו לחוגים. ואז ניסיתי לחשוב, למה בגיל 4 אתה צריך לשלוח לחוגים? אחד, כי אתה לא סומך על המערכת, אתה אומר, אני צריך לתת לו משהו. גם אם זה ג'ודו, כי אני צריך לתת לו עוד מיומנות, כי המערכת לא נותנת לו מספיק. כי הוא מין תחושה כזו שאתה לא מצייד אותו במספיק כלים. ואז יש כל הזמן דאגה של ההורים, שלילד יהיה קשה, שהוא לא יצליח, שהוא לא יוצא בגרות, שהוא לא זה, ואז הם מתחילים לעשות את הדברים בשבילו. והם מעירים אותו בבוקר, והם דואגים לשיעורי בית, והם מתאמים אותו לשיעורים פרטיים, והם מביאים אותו לבית ספר, והם לוקחים אותו לבית ספר. הנה, ראיתי שבוע בבית ספר, אמא מביאה את התיק של הילד. אומרת לה המורה, בתיכון, יוד. אומרת לה המורה, למה את צורכת את התיק? לא, כי הוא לא יתעורר. מה זה לא תעירי אותו ושילך לבית ספר ויהיה את התיק? לא הבנתי. אמא הביאה תיק בלי ילד? כן, הילד יגיע יותר מאוחר, לא, פשוט אין לו כוח לסחוב. וואו. אבל זה לא, אתה יודע, מי שרואה ביום יום בני נוער לא עומד בזה. אנחנו נראים מפונקים כי אחד, אין לנו באמת סבלנות ללמד אותם. הרבה יותר קל הרבה פעמים לעשות את הדברים בשבילהם. נכון, הרבה יותר קל להלביש ילד בן 4 מאשר לתת לו להתלבש בבוקר. הנה, היום הילד שלי בגיל 4, הוא רצה לכפתר לבד, הוא החליט שהוא לובש חולצה עם כפתורים, הוא רצה לכפתר, ואני הייתי, מיהרתי. לא, אבל אני מאוד, נתתי לו לכפתר. וזה לקח כמובן פי 10 יותר זמן ממה שלי, אבל תחושת העצמאות שהוא חווה, תחושת המסוגלות שהוא חווה, התחושה היא שאני לא מייתר אותו, עזוב, אתה לא יכול, בוא אני אעשה את זה מהר. אז אני אתחיל בדברים הקטנים. אם אתה אומר לו, אני אעשה בשבילך, אז אתה בעצם מוציא לו את כל תחושת המסוגלות, כאילו ביטלת אותו לגמרי. כל פעם שאתה עושה בשביל שלך משהו שהוא יכול לעשות בכוחות עצמו, אתה פוגע עוד קצת בתחושת המסוגלות והדימוי העצמי שלו. עד איזה גבול? הילדה בת 5 אומרת, אני רוצה לחתוך סלט לבד. כן? אם אתה יכול לתת, תשמע, עד הגבול שהיא מסכנת עצמה פיזית. לא, אני יכול להביא לה סכין משלה. מעולה, כאילו סכין של ילדים. אבל זה ילכלך וישפריץ. אז זה ילכלך וישפריץ, הנה, זה הסיפור. רוצים שיהיה נקי, שיהיה מסודר, שלא יהיה בלגן בבית. אז אני כבר אעשה את זה מהר. לא.
איזה תחושה היא תחווה מזה שהיא תרמה לבית? היא הכינה סלט. הרי אחרי זה תרצה שהיא תעשה מטלות בבית, נכון? אבל איך היא תעשה מטלות אם בגיל קטן שהיא ניסתה לעזור בדרך שהיא יודעת לעזור, אמרו לה, עזבי, אני אעשה את זה לבד. אז כאילו רק מצפים מהם לשבת שם, ואתה יודע, לשחק ולהסתכל. מעולה שהיא רוצה, אני אתן לה סכין שמתאים לה, והיא תחתוך איך שהיא תחתוך, ויהיה בלגן. ויותר מזה, אחרי זה אולי גם ננקה ביחד קצת, כי יש אחריות גם אחרי זה, ונאכל את הסלט, ונתלהב מזה שהיא חתכה סלט, גם אם הוא יצא עקום. וככה היא למדה. ילדים נולדים עם רצון באוטונומיה ועצמאות, ומי שמדכא את הרצון הזה זה אנחנו. וזה הרי ילד, מה הוא רוצה? מהיום שהוא נולד. ילד בכיתה ד' אומר, אני רוצה לחזור הביתה לבד. בית ספר קרוב, כן, לא. אם מבחינתי, קודם כל הוא יכול כבר לעשות כביש לבד. הוא יכול לחצות הוא כביש יכול. לבד, והבית קרוב, הוא מכיר את הדרך. אני עושה איתו תרגול. פעמיים הולך איתו. פעם שלישית עוקב מאחוריו, רק לראות ככה שזה. פעם רביעית אותו, ופעם חמישית הוא הולך לבד. מעולה שהוא רוצה ללכת לבד. אבל זה לא רק זה. הוא אחראי בכיתה ד' לשיעורי בית שלו, והוא אחראי להתעורר בזמן, והוא אחראי להתלבש, ואם הוא לא עשה שיעורים שיתמודד מול המורה, ואם הוא צריך להגיע לחוג, והחוג נמצא מעבר לכביש, אז הוא ילך לבד לחוג, אני לא צריך להסיע אותו. ואם הוא ידע להכין לעצמו כריך, הוא יכין לעצמו כריך לבד, והוא יתקלח לבד, והוא ידאג להיגיינה שלו לבד. אני אזכיר לו, אני אצפה לזה, אבל זה שלו, הוא אחראי על זה. וכל עוד אני מצליח לתת לו שירותים שהוא הוא יכול לעשות בכוחות עצמו. אחד, אני פוגע בתחושת העצמאות שלו. אני פוגע במפגש שלו עם החיים, עם תוצאות החיים. כשילד נכשל במבחן ואני מתקשר למורה לדרוש ממנו מועד ב', או שהורים אומרים לי, שמע, אני מתאם לו שיעור פרטי והוא לא מגיע. שהוא יתאם שיעור פרטי. ואם הוא לא רוצה לתאם, אז הוא ייכשל, אין מה לעשות, אז הוא ייכשל. אתה לא יכול ללמוד בשבילו, הוא צריך לחוות את זה. אז אני מחזיר אותך לשאלה, מה הטעויות הכי גדולות שהורים עושים? אז אחד שהם עושים בשבילהם, הם מגיל צעיר, לא מאפשרים להם לפתח את המיומנויות העצמאיות שלהם. אחד, כי לא בא לנו, אתה יודע, להתעסק עם הבלגן, כמו שאמרת, כי אנחנו יודעים לתקתק את זה ולעשות את זה יותר מהר. 2, כי יש חשש שאם הוא יעשה, הוא ייכשל. וזהו, זה 1 ו-2. וכישלון זה דבר נורא, כאילו. אם יש משהו שדור העתיד יצטרך, לפי מה שאנחנו מסתכלים היום, אחד, זה יכול להיות ליפול ולקום, ליפול ולקום, ליפול ולקום, כי כבר לא יהיה מקצוע אחד שאתה עובד בו כל החיים. אתה צריך להצליח להמציא את עצמך מחדש כל שנה, שנתיים, כי כבר לא, גם המקצועות השתנו, ואתה צריך את המסוגלות לחיות בתחושות עמימות ואי-ודאות. וכל הפרקטיקות האלה נלמדות מזה שנותן לילד בבית ליפול. שיתאפס ויפול, שילך למבחן ויקשל, שלא יצליח באימון. הכל. ואז מה התפקיד של ההורה? הילד נכשל במשהו. מה ההורה צריך לעשות? אני מבין, זה בטח, איך אתה מרגיש? זה בטח לא נעים, זה קשה להיכשל, אבל א', קודם כל ניסית. אנחנו לא מקדשים את התוצאה, אנחנו מקדשים את התהליך. איזה יופי שניסית. ועכשיו אתה תקום ותנסה שוב פעם עד שתצליח. איזה יופי שהתאמצת. זה הזיכרון ילדות שיש לי. את זה אני זוכר ממש טוב, שכשהייתי ילד, אני זוכר פעם אחת נפלתי מאיזה משהו שרציתי, טיפסתי על איזה מתקן, לא הצלחתי, נפלתי וקיבלתי ממש מכה וזה, ואני זוכר, מסתכל על אמא שלי, אומרת לי, אוי, נפלת. בוא תנסה שוב. כל הזמן אתה שומע בגינה, תיזהר, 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 תיזהר. כמה פעמים אנחנו יכולים תיזהר? לא, אז זה אל תטפס על ליפול. כן, הוא ייפול. אבל אם הנפילה לא תביא למותו, חלילה, אז הוא ייפול, והוא יקום, והוא ינסה שוב. ואין פחד שהוא כל כך יהיה לו טראומה, לא שהוא ייפגע ממש, אבל אין פחד שהוא כל כך יקב לו וזה, שהוא יגיד, אני יותר לא רוצה לנסות? אנחנו תמיד לוקחים סיכון, זה חלק מהסיכון, ועדיין אני מעדיף את זה, שהוא חוות אותו, תשמע. אם הוא יתאפס עכשיו על שולם בין 10 קומות בגיל 2, אני אוריד אותו, כי זה גם פחד שהוא ייפול, וגם שיקרה לו משהו. אבל אם אני אומר, זה סיכון מחושב, יכול להיות שהוא ייפול, יכול להיות שיכאב, אבל יכול להיות שהוא גם אחרי זה יחליט שהוא לא מנסה שוב פעם. בסדר, זה סיכון שלקחתי. אני מעדיף את זה, זה הערך של משחק חופשי. כי משחק חופשי גרם להם לקחת סיכונים. גרם להם לטפס, גרם להם ליפול, גרם להם להיפצע. ילדים צריכים להיפצע, ילדים צריכים להיחבל, ילדים צריכים להתלכלך. אני רואה הורים כל כך חרדים שהם יתלכלכו, הם צריכים להתלכלך. אם הם לא יתלכלכו, זה לא המשחק כיפי. אם הילד לא חזר מהגן מלוכלך, איזה כיף היה לו. אבל כל האחר, אנחנו רוצים שם... ומי היום לוקח את הסיכונים? הפרוקסי שלהם במשחק. לא הם לוקחים את הסיכונים, הם צופים.
על הדמות שלהם בפורטנייט לוקחת סיכונים. אז הם גם הופכים להיות יותר פחדניים, יותר נמנעים, יותר חרדתיים. אנחנו רואים היום עלייה בחרדות ובדיכאונות. אני רוצה כמה שיותר לשחרר בצורה שאני שמה, אני צופה לפעמים, אני מדגים לו איך עושים, אני רואה, אני תמיד אומר את זה החביתה. תראה לו פעם אחת איך עושים חביתה, פעם שנייה הוא יעשה תיתנו משהו, פעם שלישית הוא יעשה וישרוף אותה, אבל זהו, מכאן הוא ממשיך לבד. זה התפקיד שלנו קודם כל, לגדל ילדים עצמאיים, עם תחושת חוסן ומסוגלות כמה שיותר גבוהה. הטעות השלישית אולי כבר, זה הביקורת. אנחנו נורא ביקורתיים. כהורים. גם כלפי עצמנו. עכשיו, למה אנחנו ביקורתיים? קודם כל, אתה יודע, הטבע שלנו ביקורתי, כי אנחנו צריכים לשים לב כל הזמן לחולשות וסכנות, כי זה מה אבל זה כבר לא נכון. זה היה אולי נכון שגרנו לא יודע, במערות. היום אין כל כך הרבה סכנות קיומיות כל רגע. אבל עדיין בטבע שלנו אנחנו יותר ערים לדברים שליליים. עכשיו, גם צריך לזכור, זה נגיד משהו שירשנו מההורים שלנו, אני עושה פה הכללה. הביקורת הזו המוגזמת הזו הייתה שייכת להם, כי בשבילם לתת מחמאה לילד, מה היה מסוכן שם? שזה יעלה לו לראש, אז כאילו, ביקורת, ואני רואה את זה עם כל הורה שמגיע לקליניקה, הדבר ראשון, הם מתארים לי כמה הילד, ואני אומר, תגידו, מתי פעם האחרונה אמרתם לו מילה טובה? משהו טוב שהוא עושה. והם תמיד מסתכלים אחד על השני, כאילו נסים מזכר, אבל אין. אין. קודם כל זה נורא. כן, תשובה ממש... אבל לא, אבל הרבה הורים נופלים לזה, כי הם כבר כל כך זוהמים וכועסים ומאוכזבים וחרדים ממה שקורה עם הילד שלהם, שהם כבר הפסיקו לראות כל דבר טוב. הם גם לוקחים דברים כמובן מאליו. אבל אז אני אומר, תקשיבו, הילד יוצא מהחדר, מבוקר עד ערב. הוא בעיקר שומע טענות. תראה, מה ממך, אתה לא לומד, לא עובד, פרזיט, עצלן, בכיין, לא עוזר, לא אפשר לסמוך עליך, תכף נדבר, מי רוצה לדבר עם מבוגר כזה? הרי התאונה המרכזית של הורים שהם מסתגרים בחדר ולא יוצאים, ברגע שהם יוצאים, הם חוטפים על הראש. הרי מה הביקורת הזו עושה? תמיד אומר להם, רגע, אתה אומר לו כל הזמן, תראה איך אתה אוכל. אמרת לו כבר 100 פעם, נכון? הוא כבר שנתיים שומע ממך, תראה איך אתה אוכל, כולו זה שינה? כאילו הוא התחיל לאכול אחרת? לא, אז מה עשית? גם החרת את היחסים, כדאי לא נמאס, גם כבר... אבל התשובה תהיה, רגע, אז איך הוא ישתנה? מצוין. הוא בן 20 והוא עדיין אוכל והכל לא זה לו. יש דברים שלא השתנו. יש דברים שהם שלו, ואני אחליט שזה הוא וזה אני, וכך הוא אוכל. אבל ההורה אומר, אני רוצה לשמור עליו. הוא אחרי זה יהיה בחברה, ויגידו לו איך אתה אוכל, ויצחקו עליו והוא ייפגע. אז הוא יחווה את התוצאה הטבעית. יש תוצאות טבעיות בחיים. הוא יהיה בחברה, יצחקו עליו, ואז הוא צריך לקבל החלטה. אני משנה את איך שאני אוכל, או שאני ממשיך כך, כי לא אכפת לי. אבל להבלי, אבל איך עוד אני משנה את זה? אנחנו הרבה יותר נשמעים לחיזוקים חיוביים על פני חיזוקים שליליים. כשאתה אומר לילד שאי אפשר לסמוך עליו, הוא לא פתאום קם בבוקר אומר, היום אני אהיה הילד שאפשר לסמוך עליו, הוא לאט לאט לומד. אי אפשר לסמוך עליו. יותר מזה, אני רואה אותם, הם יושבים לפעמים ילדים ל-15 אצלי. ואומר לו, למה, ההורים ככה אומרים ככה וככה, איך אתה מרגיש עם זה? לא, כי אני עצלן. אתה יודע, מה, הוא נולד עם... מישהו נולד וחושב שהוא עצלן? מישהו אמרו לו מספיק פעמים בחיים, אתה עצלן, עד שהוא קיבל עצמו את התווית הזו, וכבר השלים איתה, והוא כבר שולף אותה. אז אסור להעביר ביקורת? קודם כל, אתה יודע, אסור זה קשה, כי אנחנו מטבענו... צריך לצמצם מאוד, צריך הרבה יותר חיזוקים חיוביים. עכשיו, מה זה חיזוק חיובי? זה לא כל הכבוד. כי כל הכבוד זה מילת שבח. זה שאני אגיד לך כל הכבוד, יש לך פודקאסט נפלא, זה יחמיא לך, אבל למדת משהו על מה אתה עושה בפודקאסט שהופך אותו לנפלא, לא למדת כלום. אם אתה יכול להשתפר מזה, או להגיד, וואלה, אני כזה וכזה, בזכות זה, כלום לא למדת. נכון. אז הוא חמת, בסדר, זה יחזיק לקצת ויתפוגג. אבל תחשוב הוא אף פעם, לא, בואו ניתן דוגמה אחרת, תחשוב שכל פעם אני אומר לו לחזור בשעה מסוימת, והוא חוזר ברבע שעה איחור. ואני אומר לו שוב בשעה, אבל היום הוא חזר ב7 כמו שאמרתי לו. איזה יופי שהיום חזרת בזמן, זה הראה לי שאפשר לסמוך עליך. אמרתי לו את ההתנהגות, אמרתי לו מה הוא עשה, ומסגרתי לו את ההתנהגות. אוקיי, אז כשאני עומד בהתחייבות, אוקיי, אז לסמוך עליי, זה אומר שכשמסכמים איתי משהו, צריך להגיע בזמן. ברור שלא תגיד את זה פעם אחת, תגיד את זה מספיק פעמים, בחיים שלו, הוא יתחיל להאמין שהוא אחד שאפשר לסמוך עליו. ואז כשהוא מאחר, מה אני עושה? אני כן אגיד, תקשיב, סיכמנו, ולא הגעת, ויש לזה מחיר. מה המחיר? מה זה אומר המחיר? כאילו פה אולי הדבר הכי... בסוף כשאני מדבר גם עם החברים, התסכול הכי גדול שלהם זה שבסוף מה עושים כשהילד אומר לך לא רוצה? לא רוצה. תסדר את החדר, לא רוצה. תתלבש לבית ספר, לא רוצה. לא רוצה.
סדר את החדר לא רוצה, כל מה שכרגע בחדר שלא מסודר, אני לוקח אליי. יש תוצאה, אבל זה לא ביקורת. זה תוצאה עם כעס? זה אני לא תוצאה אומר- בלי כעס? מה? השאיפה היא לא לכעוס. אני לא אוהב, יש איזה מישהי שעכשיו רצה ברשת, אני אפילו לא זוכר שמה, גם לא הייתי אומר, עם אתגר 30 יום ללא צעקות. וזה מטריף אותי. עכשיו, לא כי צריך לצעוק על ילדים, אבל כי כל הורה נפלט לו צעקה, ולהגיד, לתת להורים את התחושה ש30 יום לא תצעקו, וזה שהם... זה כאילו גם ככה הורים נושאים על עצמם היום כל כך הרבה רגשות אשמה, אז גם לתת להם תחושה כזו של אתגר 30, הורים צועקים, לא צריך לצעוק, אנחנו לא רוצים לצעוק. אגב, הסיפור זה לא אם צעקת, הסיפור זה מה עשית אחרי זה. מה זה אומר? זאת אומרת, אם ידעת אחרי זה לבוא ולהגיד, תקשיב, היום צעקתי עליך, זה לא היה לעניין, אני לא צריך לדבר עליך ככה, הייתי מאוד עצבני, כאילו אם תצליח לאבד את זה עם הילד. אבל אחר למה כך. זה חשוב? מה קרה? כאילו, בסוף אני אומר, אולי גם פה יש איזושהי הגזמה. כי גם אתה עלינו מרים את הכל. צעקו. ומה קרה? מה קרה לי שצעקו עליי? כאילו, מה קודם כל, קרה אני אם מאוד- צעקתי על הילד? אני אגיד, עליי צעקו, ויכול להיות שההורים שלי ישמעו את זה, אבל זה, וקודם כל שנאתי את זה. שנאתי שצועקים עד היום, אני לא מסוגל לשמוע צעקות, ואני חושב שחלק מזה זה זה. שנאתי שצועקים. זה, בוא, אנחנו לא, אם עכשיו, אתה יודע, לשמוע צעקות, זה, שמדברים אליך בצעקות, שכל הזמן צועקים, שכל הזמן נוספים בך, אני עד היום לא מסוגל לשמוע צעקות. אתה מסוגל לקבל ביקורת? אני חושב שכן, תלוי במי, תלוי מתי, אבל אבל זה שהעבירו עליך ביקורת כל הזמן, זה השפיע עליך באופן לרעה. כזה שאתה לא יכול לקבל לא, ביקורת? מה שבזה פגע, זה פגע, אתה יודע, היום אני כבר אחרי טיפול, ואני בן אדם בוגר, ואני זה, אבל זה פגע בדימוי העצמי שלי. חד משמעית. היו מציקים להם כל מיני דברים, ושהייתי גודל איתם כאמיתות על עצמי, עד שהייתי צריך להשתחרר ולהבין, זה שלהם, זה התפיסה שלהם, זה בכלל לא אני, ככה לא מודדים את עצמך, אתה יכול... אבל אתה יודע, עכשיו, אני רק אומר, כי קודם כל צריך לשחרר את ההורים קצת מרגשות האשמה. כן, לפעמים צועקים. כן, לפעמים גם כועסים. אתה לא יכול להיות ספין כל הזמן, כאילו להיות שלם. אנחנו רוצים לצמצם את זה. כי בסוף תזכור שמדובר שם ילד קטן, והוא לא יודע להכיל את הכעס הזה. ובשבילו זה נורא מביא. ילד בן 4 שההורה שלו פתאום צועק. גם ילד בן 7. גם ההורה לא יודע להכיל את הכעס הזה, נכון, לכן הוא צועק. נכון, אבל ההורה צריך לזכור שהוא המבוגר כאן. כן. אז בסדר, צעקת פעם. קודם כל זה בסדר להתנצל, אני חושב שהורים צריכים לפעמים לבקש סליחה. אנחנו לא ראינו את ההורים שלנו מבקשים סליחה. זה ללמד, לגדל, אגב, להדגים, פחות לדבר, תבין איזו עוצמה זו, אתה רוצה ללמד ילד שיודע לבקש סליחה? תבקש ממנו סליחה, תראה לו שאתה יכול להיות אבא וגבר, ולבקש סליחה. אנחנו, ההורים שלנו לא היינו רואים הרבה מבקשים סליחה מאיתנו, כי זה נחשב פגיעה בכבוד, פתאום אני מבקש... אני המבוגר, אתה הילד. עכשיו, כמה פעמים אני שומע הורים, תבקש סליחה, תבקש סליחה, תבקש סליחה, תבקש סליחה. קודם כל, אני לא צריך, כאלה לחנך את הילד לבקש סליחה, אין לי מה להגיד לו תבקש סליחה. כי מה שהוא לומד זה, סליחה זה טקס, אני הולך עושה את זה, וחוזר לעשות מה שעשיתי קודם. יותר מזה, רגע, אני בכלל מבין שאני צריך לבקש סליחה, אולי אני נפגעתי כאן. אני בכלל מרגיש שזה... לא, אני בדרך כלל מעדיף להגיד לילד, רגע להסביר לו את הסיטואציה, להגיד לו מה הוא חושב, ולשאול אם הוא חושב שהוא צריך לעשות משהו לתקן. ואם הוא יחליט שהוא רוצה לבקש סליחה, הוא ילך, אני לא אגיד לו לבקש סליחה, גם לא ממני. לבקש סליחה, מה זה יעזור לי שהוא מבקש ממני סליחה? אבל איזה עוצמה זו, שהוא יראה אותי מבקש סליחה, במקום כל כך הרבה לדבר על סליחה, שהוא יראה אותי מבקש סליחה, על דברים הכי קטנים. אתה יודע, היום צעקתי עליך, וזה כי חזרתי עצבני מהעבודה, זה לא הגיע לך. אני מבקש סליחה. או יראה אותי מבקש מבנו בת הזוג שלי סליחה, על דברים קטנים, כי הוא לא צריך זה. פשוט יראה. אני פעם שמעתי משפט מאיזה רב שאמר, בבית שיש שלום בית אמיתי, וההורים מתנהגים כמו שצריך אחד עם השני, לא צריך חינוך. הוא אומר, לא צריך להגיד לילד תעשה ותעשה, כי הם רואים הכל. ילדים הם חקיינים של התנהגויות, הרבה פחות לדבר, הרבה פחות לחפור, הרבה פחות להטיף. זה הופך להיות רעש לבן, הם כבר לא שומעים את זה. הרבה יותר להדגים את מה שאתה רוצה, בדברים הכי קטנים. ולשים לב לזה. לא לצפות למשהו, לא לצפות מהם למשהו שאני לא מצליח להדגים. דוגמה אישית היא הדבר, זה לא קלישאה. אז אם אתה יכול עכשיו לתת, נחזור רגע למסכים אחורה, הורה מגיע הביתה, מה הוא עושה עם הטלפון? נכנסתי לבית, מה אני עושה? אני מחביא אותו באיזה מקום? כאילו, איך, מה... אני חושב שצריכה להיות עמדת טעינה ביתית. שזה המקום של הטלפון. שם שמים את הטלפון, שם שמים את הטלפון גם לפני שהולכים לישון, לא הולכים לישון עם טלפון כל בני הבית, אם צריך קונים שעון מעורר במקסטוק ב-20 שקלים. אז יש עמדת טעינה ביתית, יש קופסה שנקראת קלפון, אפשר להכניס אליה את הטלפונים לפני שהם מתיישבים לאכול. לא צריך למדוד זמן מסך. צריך לקבוע זמנים שבהם אין מסך. יותר קל לאכוף זמנים שבהם אין,
מאשר אם הייתי שעתיים או שעתיים ורבע. לדוגמה, אתה קם בבוקר, לא עם מסך, אתה מקבל את הטלפון אחרי שסיימת את ההתארגנות, או לפני שאתה יוצא מהבית, אם בכלל. שעה ביום נטולת טכנולוגיה לחלוטין בבית. שעה שמורידים הילוך. לא צריך להעסיק אף אחד. גם לא בהכרח כולם באותה שעה היו בבית, אבל זאת שעה קבועה שמורידים הילוך. מרחב בבית שהוא נטול מסכים, נטול טלפונים, סליחה. שאלת אותי קודם טלוויזיה. כן, יש הבדל בין טלוויזיה בסלון שמזמינה צפייה משותפת, לבין הצפייה בטאבלט לבד בחדר. בטח בגילים הצעירים. לכן יש משמעות לטלוויזיה בסלון, אם כבר צופים בטלוויזיה. ויש גם משמעות למנח הצפייה ולגודל המסך, זה כן, מבחינת ראייה ומנח צפייה. אז אבל מרחב בבית שהיה נכנסים עם טלפון. נגיד, שירותים התפנו ככה הרבה יותר מהר בבתים. נסיעה משפחתית, לא כל אחד עם המכשיר שלו. מקשיבים לפודקאסט, שומעים מוזיקה, מדברים. קובעים 2-3 חוקים, אבל אליהם מקפידים. והם תלויים במקום בולט, פעם בשבוע רגע חוזרים, נותנים פידבק קטן איך החוקים משפחה עומדים, ממשיכים הלאה. אבל מייצרים עוגנים, ומייצרים איזון. זאת אומרת שמה שקורה במסך, לא בא על חשבון דברים אחרים בחיים שלי. חוגים, שינה, לימודים, משפחה, חברים. וכל עוד האיזון נשמר, והעוגנים נשמרים, אז אני יודע שאני חי חיים מאוזנים עם הטכנולוגיה. זה מה שאנחנו רוצים בסוף. אז שאלתי אותך קודם, מה הטעויות הכי גדולות? מה הדבר הכי חשוב שהורה יכול לעשות בשביל הילד שלו? לאפשר לו עצמאות. כמה שיותר התנסויות עצמאיות, כמה שיותר לחזק את המקומות שבהם הוא מנסה, בלי קשר אם יצליח או לא, כי אנחנו בסוף רוצים ילד עם תחושת מסוגלות גבוהה, ועם דימוי עצמי גבוה, וזה קורה שאתה מחזק אותו על הדברים החיוביים שהוא עושה, ושאתה מאפשר לו להתנסות, גם אם זה אומר שהוא ייפול, ואתה תעמוד משם, מהצד, תגיד לו, כן, אני יודע, זה כואב, זה לא נעים, כל הכבוד שניסית, תקום, תנסה שוב. זהו. רן בראון, היה לי כיף שבאת. תודה. זה מסוגי השיחות שאני חושב שיהיה לנו שיחות המשך לזה, כי אני כבר יכול לצפות. שאלת אותי למה באים לשעתיים, אתה מבין שעוד אפשר לדבר פה גם 3 שעות בלי שום בעיה. אני השתכנעתי. ניפגש בפעם הבאה. תודה רבה.